ערב זך, ערב מבורך, משובח, מוצלח. אנחנו עדיין עם השראה של פורים, פורים לא עזב אותנו, אנחנו בחודש אדר ב' עד סוף החודש הזה שיתחיל בעזרת השם, ראש חודש ניסן בעזרת השם. יש מישהו בבית? יעלו ויבואו כל מי שצריך לעבור ולעלות בעזרת השם. טוב, אני עוד לא רואה, הפיסטוק יעשה הכל שלו, ידעו שהיינו פה. וצריך להיפטר מהרשת החורבנת הזאת. למצוא איך דרך דרכים להתחכם איתם. מה לעשות? אז אם יש מישהו בבית שיעלה, תודיעו, תפיצו, תשתפו, תעלו לסטורי. אין דרך אחרת. הם לא רוצים שנדע, אבל הקדוש ברוך הוא יותר חזק מהם. טוב. אז זה ערב מבורך. קודם כל קראתי לכותרת שהם עלו שלב בתוכנית הכישוף. היום היה במכון ויצמן. אם תהפכו את האותיות של ויצמן, זה מנאצי. עכשיו, העניין של נאצי זה לא שנכנס אפשר לסיטואציה של גרמניה הנאצית. זה ברור. אבל באותיות נאצי יש מלחמה מול הבורא. מהי המלחמה הגדולה מול הבורא? שהשם קורא, אנחנו נקראים לפי הבורא צוני. אנחנו הצון של בורא עולם. עכשיו, יש מילה בעברית שנקראת נאצה, שבה מנעצים. זאת אומרת, מנעצים זה כמו מקטרגים, כמו מביאים דיבה רעה. ומהי המנעצים האלה? המנעצים האלה זה הקטרוג, זה הקטרוג כמו של המן, ישנו עם מפוזר ומפורד ואין שווה למלך להחזיקו וכל מי שמקטרג עלינו. אבל זה בדיוק המרכיב הענייני של בעצם המלחמה הקיומית שלנו, שרוצים להבין איך העסק הזה עובד בכלל. ופה בשביל שיהיה לנו את הנתונים, אז אמרנו קודם כל תזכרו, הכל נמצא בתוך האותיות העבריות. כשמסודרים לכם במוזיאונים או בכל מיני אוניברסיטות, שהכל מוזיאון זה מילה ביוונית, אוניברסיטה זה מילה ביוונית, כל הדברים האלה קשורים ליוון. כשאתה הולך ללמוד באוניברסיטה, תזכור, אתה מתייוון. זו התקופה שבה הייתה ברומי וביוון ההתעמרות וההתנקרות הגדולה של אנשים מתוך העם, שפשוט החליטו להתייוון. מה זאת אומרת להתייוון? להתייוון זה מין קטע של להיות, תהיה יווני בצדך, ובביתך תהיה חרטת כאילו יהודי. זה לא היה ולא נברא, זה פשוט סיסמה שהם המציאו, וזה גם קורה כרגע. יש היום, תראו, תקחו היום, יש את הרב הראשי לישראל, אחד שקוראים לו, לא רוצה להזכיר את שמו מרוב שימח שמו, אבל השם שלו זה לאו, הוא בבון מוצער, הוא שייך לאילומינצים, וזה לראש חוצות ולא מוסתר ולא מוחבא. האבא שלו מצהיר שהוא מקום המדינה משרת את הבבון המצוי, זאת אומרת, התנועה הזאת ששייכת לאילומינציה. עכשיו, תעשו בינתיים, תעלו את השידורים לסטורי, שיהיה יותר קהל, שיהיה יותר שיתופים, בעזרת השם, תשתפו איפה שאתם יכולים. אז אמרנו שהמילה נאצי היא בעצם להראות לבורא עולם שלוקחים לו את הצון. צוני, נאצי. הבנתם את הקשר? זה, תביאו דברים בשם אומרם, כי זה ירד לי משמיים, ולא כתוב בשום מקום. אז הצוני זה של הבורא, ונאצי זה היפוך האותיות מלשון הנאצה גם שיש פה, הקטרוג, כאילו מוציאים חס וחלילה את צונו של בורא עולם, ומעבירים אותו לרשות הסמך מהם. שגם הוא מטעם השם, אבל
כל העולם הזה נברא בהסכמה במידת הדין שבו השם ברא את העולם. וכשעוברים את מידת הדין, היא דורשת את שלה. ובכך היא גם זוכה למה שהיא זוכה. עכשיו, אז אנחנו עכשיו נמצאים היום בדיוק, עברנו שלב, זאת אומרת, כי מצד אחד, חודש אדר, אמרנו, הימים האלה טעונים, גזרה גדולה הייתה מתוחה עלינו בימי הפורים, ויש עד, אומרים, עד תאריך כף או כף א', אבל זאתי, לדעתי, אני ביום פורים, מתי שזה היה, הגזרה הייתה מונחת, עשיתי, ברוך השם, תיקון גדול, והוא תפס, אני מניח שזה, עשו עוד צדיקים את התיקון הזה, והפורים הזה, זאת אומרת, אז הצלחנו לעבור אותו, אז כמו שאמרתי, אנחנו עכשיו נמצאים בעוד 14 יום, 7 ועוד 7 של 7 ימים, שזה נקודה אחת, אחרי זה עוד 7 ימים, עד ראש חודש ניסן. וכמו שאמרתי בשיעור שאמרתי, אם נגיע לראש חודש ניסן, בלי עצב גדול ובלי מאומה גדולה ובלי בלגן גדול, אז שם צריכים לעשות שמחה גדולה. וגם שנגיע לפסח, בעזרת השם נעשה שמחה גדולה. אני אגיד לכם מה העניין, שחודש ה-13 זה החודש, החודש שהוא מחוץ למזל. דיברנו על זה, אני לא ארחיב, אני רק נוגע בזה עוד פעם בשביל להדגיש את הנקודה. שזה אומר, מחוץ למזל, כל מה שעושה בורא עולם במרחב השנה, הוא כותב אותו על מפה שנקראת מפת הכוכבים שנמצאת בשמיים. כל אלה שקוראים לעצמם נאסא, זה לא נאסא באמת. זה העבודה הזרה הגדולה ביותר וגם העשירה ביותר בעולם, שהיא מה שמכנה אותה בגמרא, עבודה זרה של כוכבים ומזלות. שהם באמצעות המפה של השמיים, קוראים ורואים את מהלכיו של בורא עולם, הם מנחשים, הם מתאמים, מתואמים, עם כל מיני סוגי קלפים, כל מיני סוגי כישוף, שזה נותן להם תמונת מצב של דברים שהולכים להיות גם ברמת הפרט. אם יבוא לאחד כזה של עובד כוכבים, ותגיד לו או תגיד לה, את השם שלך, תאריך הלידה, שם ההורים, הם ידעו לנתח, ובדרך כלל העמיתים שבהם אינם מפספסים. הדברים, כי השם כותב אותם בשמיים. עכשיו, אני פה רוצה לגוע בעוד כמה דברים שנוכל להבין קצת יותר את המרחב בו אנחנו נמצאים. לפני 4 שנים עשו עלינו כאן תרגיל שליטה מוחית, או בשפה שלהם שליטה מוחית, בשפה האמיתית זה תרגיל כישוף. כישוף לעם שלם, ואני אגע רגע בתולדה, שיהיה לנו קצת מושג, מעט לפחות, על כישוף מהסוג הזה. לפני המלך הראשון שהיה לישראל, קראו לו שאול. לשאול יש מאורע ששם הוא מפסיד את המלכות. שאול היה משבט בנימין. ידוע ששבט בנימין לא נולד, כי בנימין לא נולד בעת מכירת יוסף. וכל הצרות של עם ישראל מאותה מכירת יוסף, שבו בעצם השם לא סלח לאחים, למרות שהכל הוא הליך אלוקי, המילה לא סלח היא אולי לא במקום, אבל לא היה שלם עם המעשה הזה של מכירת יוסף, למרות שהמכירה עצמה הובילה לגאולה ממצרים ושליטתו של יוסף על העולם כולו והכנתו לעולם שאנחנו נמצאים. ערב טוב לגיא ולכל אלה שעכשיו הצטרפו, השם ישמור אתכם ושתתקבל לכל התפילות ברצון. עכשיו, מה שבעצם היה אצל שאול, שהוא היה המלך הראשון בישראל, והוא
לא היה בקטגוריה הזאת של המכירה של יוסף. ולכן היה ראוי שהוא יהיה המלך האולטימטיבי. אבל כמו שכל מלך, למרות שאביו, ישראל, יעקב, נתן את המלוכה ליהודה. אבל יהודה היה לו תקופה וירד מאת אחיו. זאת אומרת שהוא ירד בגדולה שלו, ירד מאחיו, אז השטח נשאר פתוח עד שהגיע דוד ועד שבעצם מגיע המשיח. ובאמת כל המלוכה הייתה ניתנה לשבט יהודה בלבד, ניתנה לבנימין לתקופה, ושם קרא השם את מלכותו. למה? ופה זאת בדיוק הנקודה שעליה אני רוצה להגיע. שאול המלך, בעצם הקטע שלו שבו הוא מפסיד את המלכות, הוא והשבט שלו, לעולמים, שבט בנימין, הוא לא מפסיד את מה שמגיע לו, אבל הוא מפסיד את המלכות. ולמה הוא מפסיד את המלכות? כי השם מנסה כל אחד ואחת מאיתנו כל רגע ורגע, ובטח ובטח כשאתה שר גדול או מלך גדול או מלך ישראל. אם אתה מלך ישראל, אז זאת קודם כל הלב שלך נתון בידי הבורא, כי כתוב שליבותיהם, זאת אומרת, הליבה שלהם, המוח שלהם, הנשמה שלהם מוחזקת בידי בורא עולם, והם לא עושים מה שהם רוצים, בגלל שהם יכולים. יש להם זכות בחירה ברמה מוגבלת. הקיצר, בקטע של שאול, שאול בעצם מקבל הוראה מהנביא. הנביא הוא עושה דבר השם. זאת אומרת, אם הנביא אמר לך א', ב', כל מה שהוא אמר לך, אם תחסיר פרט אחד, אם יש לך חשבון. אם הנביא, יש לך חשבון עם בורא עולם. בורא עולם, זאת אומרת, למעט משה, שלא שהוא סירב לעשות, הוא התווכח, הוא התווכח עם בורא עולם במפגש, והביא תירוצים למה הוא לא הדמות שתיגל את העם. וכל פעם שהוא ניסה להגיד משהו, זאת אומרת, רצו המלאכים להעלים אותו מן העולם. אבל מה שקרה מבחינת הרעיון, שאול בעצם קיבל הוראות, הוראות ברורות, וכשהנביא מעביר הוראה, זה לא שהוא מדבר איתו, הוא מעביר לו כמו שמעבירים מורידים במחשב, העביר לו במדויק את כל המשימות שבורא עולם קובע למלך לעשות. הוא אומר לו, תשמע, אתה הולך ועורק, תקשיב טוב, מהתינוק שעכשיו בבטן של אימא שלו, עד אחרון העמלקים, אתה לא משאיר אחד. עכשיו, לא רק אחד מהאנשים או אנשים אתה לא משאיר. אתה לא משאיר לא מהבקר ולא מהצון ולא מהחתולים שלהם ולא מהכלבים שלהם ולא מהשפנים שלהם ולא מהתוקים שלהם ולא מהתרנגולות שלהם. אתה, ההוראה שלך להשמיד את כולם. אם היה עושה את זה שאול, משמיד כפי דבר השם, הייתה הגאולה מונחת בכפה של עם ישראל. מה עשה שאול? והוא תרץ תירוצים פנימיים מרוח הקודש, אותה או בה הוא חזה את העתיד ההולך לצאת ממנו. אבל אנשים גם היום שמקבלים חזיונות או מקבלים, הם לא מבינים שהכל צפוי והרשות נתונה. זאת אומרת, יש גם הרבה אנשים שהם חוזים ורואים, ותדעו ששין דלדים מתעתעים בהם. למרות כי יש בתוך כל דבר זכות הבחירה. כי יש גם אם נגזר על אדם מה שנגזר, ניתן לבטל. כי כתוב, חז"ל אומרים, גם אם מונחת חרב חדה על צווארו של אדם, לעולם לא יתייאש מהפורענות. זאת אומרת, גם אם יש גזרה בשמיים,
שאתה צריך ללכת בשמיים, לא בארץ. אז אל תתייאש. תמיד תחשוב שיש נקודה של רגע שהקדוש ברוך הוא יכול לרחם עליך ולשנות את כל התוכניות שכתובות. לכן כתוב, הכל צפוי והרשות נתונה. יש מפה, במפה הזאת הכל צפוי בה, יש צפי של כל מה שהולך להיות. אבל מוסיפים חז"ל, הרשות נתונה. הרשות נתונה לשנות גם את מה שצפוי. ואם אתם מבינים שניתן לשנות את מה שצפוי, אז זאת אומרת שאנחנו מבחינת הרעיון הכללי לא צריכים להתייאש בשום דבר, גם אם גזרה גדולה מונחת. וזה בערך מה שקורה גם כרגע בימינו אנו. אז אני חוזר רגע לשאול, ואז שאול לא משמיד את הצון של עמלק. ואמרנו שהמילה צוני זה המילה נאצי. הנאצי נולד מצוני, זאת אומרת ההפך, שהופכים את האותיות, הם הולכים, הרי הקדוש ברוך הוא קורא לעמו צוני אתם, כאילו הצון שלי. הם אומרים לו, לא, העם הזה, אתה קבעת בספר החוקים, שכשהוא יורד, הוא כבר לא צונך. אתה כתבת בתורה שאתה הולך לעשות להם בערי בעל ובארגריזים, אתה הולך להשמיד אותם, להרוס אותם, אישה תאכל את הילדים שלה. זאת אומרת, כללות קשות מנסו, לרגע שעם ישראל עוזב את הרועה שלו, את האבא שלו. ולכן המילה נאצי, לקוחה מתוך צוני כקטרוג ישיר נגד הבורא. צוני, נאצי. עכשיו, ושתבינו, שאתם אומרים נאצי, אז אתה בעצם נותן כוח לצד השני, כי אתה פה קדוש. ואתה אומר למישהו נאצי, אז אתה רוצה לקלל אותו. אז אתה בעצם מדגיש את העבירה שלך. אז אל תקללו למישהו נאצי, אל תגידו. אתה יכול להגיד לו, אתה מתנהג כמו כזה, אבל לא להדגיש את זה בצורה כזאת, כי אז הקטרוג חוזר, בכפה חוזרת אלינו. אז לכן צריך להיזהר. עכשיו, אז אמרנו, עכשיו, מה עשה ולמה? שאול לא הורג שני דברים חשובים שהשם אמר לו, את מי הוא לא הורג? לא הורג את מלך הגג. מלך, תפס להם את כל העם, שחט אותו, תינוקות שחט, ילדות, ילדים שחט, כמו שאמרו לו. אבל שניים, שלושה דברים הוא לא עושה. הוא מרחם על המלך משום מה, ועל הצון. יש סוד גדול פנימי, שאני אביא לכם אותו פה, שבעצם שאול, השתמש ברוח הקודש. ומה שאמרתי קודם, רוח הקודש היא בעצם מין מפה שאומרת לך מה הולך להיות עם זרעך, או מה הולך להיות בעולם בשנים שאתה כבר לא תהיה פה. אז יש כאלה אנשים שהם, במיוחד מלכים, מלכי ישראל, במיוחד בתקופה ההיא, הם קיבלו תחזית מה הולך לצאת מהם. עכשיו, אחד הדברים שהוא רואה בתחזית, את מי הוא רואה? הוא רואה את אסתר, שהיא קשורה אליו, קשר דם, והוא רואה את מרדכי, שהוא חציו מבנימין, חציו מיהודה. בן קיש, איש ימיני. זאת אומרת איש יהודי, זאת אומרת שהוא הולך ליהודה, בן קיש, איש ימיני. עכשיו תשימו לב. זאת אומרת, אז הוא רואה בעיני הצפי הרוחני שלו כמלך שתקום אסתר ויקום מרדכי והם יצילו את עם ישראל. ולכן המהלך שלו פה להשאיר את מלך הגג הוא בעצם מהלך פנימי אישי שלו, אבל הוא לא מודה בו, ובשביל זה הוא מפסיד את המלכות. מה הוא עונה? הוא אומר, שואל אותו שמואל הנביא, עשית כל מה שאמרתי לך?
או מה שהשם העביר דרכי להגיד לך, אומר לו, עשיתי, אז הוא אומר לו, זה הקול של כל הצון הזה שאני שומע. ואז זה לא שמואל מדבר, הוא רק צינור שהשם מדבר דרכו. קרא, החזיק בכנף מעילו, וקרא, זאת אומרת, הוא, שאול ביקש להחזיק כאילו בבורא, כי הוא שליח הבורא, ואז נקרא כנף מעילו. עכשיו, הכנף מעילו זה לא סיפור פשוט בכלל. לשמואל היה מעיל פלאי. המעיל הפלאי של שמואל הנביא, אמו תפרה לו כשהוא נולד. והמעיל הזה, בצורה פלאית, הלך וגדל עם שמואל. עד שהוא נהיה, עד הרגע האחרון שלו, זה נקרא המעיל של שמואל, שהוא באופן פלאי גדל מהיותו קטן ועד היותו גדול. עכשיו, בתוך המילה מעיל, יש, תגיד, את כנף מעילו. זאת אומרת, יש פה את העניין של מעילו. זאת אומרת, יש מעילה. מישהו פה מועל בתפקיד שלו. מישהו פה עושה משהו שהוא לא נכון לעשות. הנה מה שכל הכבוד לחיים. ויסוב שמואל ללכת ויחזק בכנף מעילו ויקרא. ויאמר אליו שמואל, קרא השם את ממלכות ישראל מעליך היום, ונתנה לרעך הטוב ממך. זאת אומרת, באותו יום שהוא, הכוונה שלו הייתה טובה, אבל הקדוש ברוך הוא, פעם היה מלך, קראו לו, היה מלך הכוזרי, שהוא חקר את השם ורצה להיות למופת, להראות שהוא יכול להיות גם במלכות. זה נקרא הסיפור על מלך הכוזרי. עכשיו, הוא עשה הכל בשביל למצוא חן בעיני השם, אבל הוא לא הבין את המהות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שואל אותו, נו, אני יכול להיות מלך גם בשמיים, גם איתך. הוא אומר לו, כוונותיך טובים, אך מעשיך אינם רצויים בעיני השם. יש לך כוונה טובה, אתה רוצה למצוא חן, אבל המעשים שלך לא רצויים בעיני הבורא. עכשיו, גם פה שאול אומר לו, הוא קורע, ברגע שהוא קרא לו את המעיל, זאת אומרת, כל עוד פה וכל עוד יש לו הדברים, ויסוף שמואל ללכת, ויחזק בכנף מעילו ויקרא. זאת אומרת, כנף יש במלכות, לכל אחד, במיוחד אצל נביאים, יש לעם, יש לנו את היכולת לעוף. בתוך ה-DNA הפנימי שלנו, יש יכולת לאדם לעוף. אבל השם הוריד את זה בשלב הזה, ואז הוא מכנה את הבגד שאנחנו לובשים, בחלק ממנו אזור הכנף, אזור הכנפיים. כתוב, ויחזק בכנף מעילו. ויקרא. ואז הוא אומר אליו שמואל, קרא השם את מלכות ישראל מעליך. זאת אומרת, יש ממלכות, ויש ממלכת יהודה, ממלכת ישראל. את שתי הממלכות האלה, זהו, הפסדת. למה? כי לא עשית בדיוק את מה שאמרו לך. יש לך רעיונות, יש לך רוח הקודש, יש לך מה שאתה רוצה. הניסיון של כולנו זה לעשות בדיוק את מה שביקשו ממך. אל תלך ימינה שמאלה, אל תביא תירוצים, ובטח, הרי בתוך כל הרעיון של הקדוש ברוך הוא רוצה, כי הוא אומר, העולם הזה לא יכול להחזיק בשקר, הוא קיים בשקר, אבל בשביל לגאול, חייבים להוציא את האמת. והאמת, אם אתה מלך ישראל, אפילו שלא חטא אביך, ואתה לא חטאת, ואתה גדול מכל עם ישראל, כי הוא השאול הזה, שתבינו רגע, שמדובר פה בגדול גדולי ישראל שהיו אי פעם. זאת אומרת, שאול ויונתן, זה בכלל שני, שראיתם שדוד המלך,
כמה שהוא רצה להרוג אותו כל הזמן, הוא החזיר לו רק אהבה, לא כמה שהוא, הוא פשוט התאבל על שאול, התאבל על יונתן, הלך להוציא את הגופות שלהם, שלא יחללו אותם הפלישתים. יש פה סיפור מדהים, והסיפור הזה מלמד אותנו על החיים שלנו ממש כרגע. ומה הוא אותו, מי אותו שאול? שאול הוא משכמו ומעלה. שכמו ומעלה זה לא שהוא גבוה בעוד חצי מטר או מטר. זה לא הקטע. הוא יותר חכם מכל החכמים שיש שם. זאת אומרת, הוא רואה, הוא טהור, הוא קדוש, והוא בעצם הולך לחפש אתונות. אתם יודעים שהאתון היא הבת זוג של החמור, שבעצם הוא מביא את המשיח. וכשהוא הולך לחפש אתונות, ומוצא מלוכה, אז הוא עצמו צריך היה להביא את המשיח. אם לא היה קורה הסיפור הזה של מה שיצר הרע יודע להיכנס תמיד בדקה האחרונה ולהכשיל את הכל, אז יצר הרע נכנס בשאול, ואיך הוא נכנס אליו? הוא לא נכנס אליו בזה, הוא משכנע אותו. הוא מראה לו במחזה, תשמע, אסתר ומרדכי עוד כך וכך שנים, יהיה פה בית מקדש. והם הולכים להציל את עם ישראל, ואתה חייב, אתה צריך לעזור לתהליך, ואז הוא בעצם גורם את התהליך, כי הוא מחזיק את מלך הגג חי. אם היה הורג אותו ואת הצון, לא היה פורים בכלל, והיינו נגלים כבר אז. אבל ככה השם כתב, ככה הוא רצה, ובאמצעות האנשים שטועים, ומתאים, מיוחד אם אתה, הנה, אתם רואים, היה בן שמו שאול, בחור וטוב, לא רק שם בחור, גם בטוב, ואין איש מבני ישראל טוב ממנו. זאת אומרת, אין בארץ אחד יותר טוב ממנו, לא בחוכמה, לא באישיות, לא ביופי, לא בשום דבר ש... זאת אומרת, יענו, המלך הכי טוב שהיה לישראל, מבחינת הרעיון הכללי, ממה מורכב מלך. ומשכמו ומעלה גבוה מכל העם, גבוה בגובה שלו, גבוה בשכלו, בחוכמתו ובכוחו, בכל מה שאפשר להעניק. ואתם רואים שקיש הוא אביו של שאול, וזה קשור בסופו של דבר גם למורדכי. ומה פתאום בתובדנה האותונות, ומה הולך פה? זה סיפור בפני עצמו, אבל זה לא כרגע הסיפור. אני רוצה פשוט למקד אותנו חזרה, למה העליתי בכלל את הסיפור של שאול. זאת אומרת ששאול, בתוך המלכות שלו, רואה ברוח קודשו, ואז הוא משאיר את המלך חי, ומשאיר את הצון חי. עכשיו, מה קורה עם הצוני הזה? הצונו שמורה. לא שהוא לא היה מספיק חכם. הוא ידע את היכולת של הכישוף. אני עכשיו רוצה לעצור רגע, ואני רוצה, עשינו סדרת שיעורים בעבר, ואולי נחזור אליהם, אבל קודם כל אני, כי השיעור היום עוד צריך להתרכז בדברים שקורים כרגע. והדברים שקורים כרגע, זה בעצם שרמת הכישוף על עם ישראל הולכת לעלות שלב, היא כבר עלתה שלב, היא כבר עלתה כבר כמה שנים בשלב, אבל עכשיו היא באופן מודע. קוראים לה עבודה הזרה, או לכישוף הגדול הזה, קוראים לו בשפה שלהם התוכנה או התוכנית הבינארית. AI בשפה של הכישוף. עכשיו, בואו נבין רגע על מה מדובר. וכדאי מאוד להיות מתוחים עם אצבע על ההדק. אז מה שבעצם כאן קורה, תעשו שיתופים, בבקשה, אני רואה פה מספרים שהם כותבים, הם הרי פיסטוק מצמצם כל הזמן את היכולות שידור, את היכולות הפצה. אז אם אתה עכשיו או את מעלים אליכם לסטורי, בטוח שאתם מעלים בהכפלה. כי אם יש פה מה שהם רושמים, יבוא עוד אחד או שניים לראות, כבר השלשת. רק תעלו, אבל אני מבקש לכם, אתם לא מעלים. אז אני מבין שאני, דבריי אינם נשמעים או אינם
נלקחים ברצינות. וחבל. רוצה לזכות אתכם במצווה, הקדוש ברוך הוא אומר, רצה השם לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להן תורה ומצוות. אתה בשיתוף אחד, מי שעכשיו שומע דבר תורה, במקום לראות איזה שטויות בפייסבוק ובמקום אחר, זיכית אותו, יש לך על זה רווח, יש לך על זה מונה דופק. אז תעלו, תפיצו בקבוצות וואטסאפ שלכם בכל מקום, כי הפייסבוק מונע, מה שנקרא, עם פלדה הוא מונע את ההפצה. וכל מי שמונע, שהשם לא ישאיר אותו בעולם הזה, שייתן לו, אם זה שבקניק שיושב, אם זה פקיד שם שיושב, אם זה אישה שיושבת, היא רצו לבני הקדוש ברוך הוא, שכמו שאתה או את, לא משנה אם אתה מהשבק, עם מערכות משמר בתי המשפט, אם אתם מהפיסטוק, אם אתם, כי זה לא תוכנה בינארית, זה תוכנה של בני אדם, שהתוכנה בינארית מקפיצה אותה. אז אני שווה לי לתת להם את הברכה במרכאות, שהשם ישתק אותם, ורק אז נוכל להפיץ את האמת. כי אלה שעוצרים את האמת, הם לא, אין להם זכות וקיום בעם ישראל, כי הם עמלק ממש. שותפים לעמלק. בקיצור, אז העניין הזה ששאול בעצם משאיר את הגג, ומשאיר את הצון, הוא בעצם מונע את הגאולה, מגיע מה שמגיע, וזה נמשך עד עצם היום הזה. עכשיו, במה אני נוגע בתוכנה הבינארית ובכישוף? עכשיו, שימו לב. גם המלחמות של שאול וגם של דוד, כשאתה אומר, ברוך אתה השם מגן דוד, ואם אתה רואה את הסמל העיקרי של הכישוף, ויש פה אנשים ששמים את זה אצלהם בפיסטוק, הם שמים את זה בדף הבית, אני רואה פה תמונה כזאת של הכישוף, בתוך השידור שלי, זאת אומרת, תבינו דבר אחד, אילו אנשים היו יודעים שהסמל של השולשים האלה, איזה עוצמה הרסנית יש לו לעם ישראל, ולאותו אחד ששם אותו בתמונה בספר הפנים, זאת אומרת, אותה בחורה, אותו בחור, ששם את הסמל הזה של הדגל, ואפילו שהוא עובד ממסד, או שהוא חייב להראות שהוא חלק מהממסד, הוא בעצם חוטא, הוא מכתיב ומקשף את עצמו, שאין לו עליו שליטה. אסור להשתמש בסמל הזה בצבע כחול, הוא לא מגן על דוד, הוא מחשף אותך ואותך, והוא סמל השטן בעצמו. תעיפו את זה, יש כאלה יש להם את זה על הלב, יש כאלה יש להם את זה בטלאי צהוב, יש כאלה, אתם עוד לא הבנתם שזה סמל הכישוף? למה שמו לכם את זה? הרי תראו, הייתה מלחמה בשבת. כאילו מלחמה לא צפויה, הכל כאילו. במוצאי שבת, התמלאו, ויום למחרת, התמלאו בניינים שלמים עם הדגל הזה, עם סמל השטן באמצע. בניינים למחרת, מאיפה היה זמן לקופירייטר, לבתי דפוס להכין, למחרת. זאת אומרת שזו תוכנית כישוף ידועה מראש. אתם צריכים להבין מה שקרה פה בשמחת תורה, תוכנן שנים מראש. וההקפאה השכלית שלכם היא גם תוכננה מראש. ובשביל לראות עד כמה הכישוף מחזיק אתכם, אלה שעכשיו צופים, לא מדבר על כל 10 מיליון שגרים פה, מדבר על אלה שקוראים לעצמם אמיתיים, אנשי אמת. כי אם אתה לא פועל לעשות שום דבר בשביל לשנות את המצב הזה, אז אתה לא הבנת על מה המצב בכלל. אז יש פה באמת מספר אנשים, אני לא מדבר חלילה על אף אחד מאלה שצופים כרגע. אני לא יודע, הרי אם יש 1,000 צופים, זה לא הרבה, אבל זה גם לא קצת, זה 1,000 איש. אז אנחנו מכירים מתוכם בערך 100, שעולים להר ציון, ומתוך 100 יש כמה עשרות שתורמים, אין 5 שקלים, אין 10 שקלים, ואין 1,000 שקלים, וקצת יותר אחר כך.
אלה התורמים. זאת אומרת, עכשיו, אם באמת יש אלף, אני לא אומר את זה סתם, אם יש אלף, וכל אחד היה בשנה מוציא אלף, או בחצי שנה, כמה אלפים רק את המעשרות שלו, אז הייתי מגיע למצב שיכולתי לשים שלטים באיילון ועל אוטובוסים, ולהגיע לחשיפה למיליון איש, לפחות. כי כל שלט כזה עולה 100,000 שקל, אבל שווה לשים אותו. שרואים אותו מיליון איש ביום, שווה לך. אבל אנשים לא רצו לתרום, לא רצו מבחינת לרוץ, ולא רצו לתרום. זאת אומרת, בשביל להציל לפחות את עצמם. אני לא יכול להכריח אנשים, אני יכול רק לבקש עוד פעם ועוד פעם. ויש גם בתוך האנשים שתורמים לך, אתה מוצא שיש שם שתולים, אתה מוצא אנשי ממסד. היה לי פה אירוע מזעזע שאני חווה אותו כבר שבוע, אני לא רוצה עכשיו להגיד, כי אולי עוד יחזור בתשובה. אחד שאנשים ששמחנו עליו, שפה סג משהו שיש, הזדעזעו השמיים, היא לא צוחק. אז מקווה שהוא יעשה תשובה בדחיפות, כי כל רגע ורגע בשמיים מתוח עליו ועל מי שהוא תרם בשבילו, או מי שהוא עשה בשבילו, מתוח עליו קו שאני במקומו הייתי פוחד מאוד מתגובה משמיים על מה שהוא עושה. זאת אומרת, אני חוויתי לאורך השנים האלה שבהם אני פועל, שהממסד משתיל את הסוכנים שלו, הם כולם באים, נכבדים, רוצים לעזור לך, לתרום לך, לעשות לך, אבל כולם, אם הם לא סוכני שבק, הם מחושפים. ואני אסביר לכם עכשיו איך הכישוף פועל. אני אסביר לכם, אז אמרנו שהדבר הראשון, התחלתי להגיד, שאם אתם מבינים שבשמחת תורה, למחרת, ממש תוך יום, יום אחד, כל הכבישים אנחנו ננצח, שזה גם שקר, זה חלק ממילות הכישוף, אל תגידו בשום פנים. ראיתי את, משמע, את מושמת פוסטים, אנחנו ננצח. אמרת להגיד, את שתולת מוח? מה, אתם לא מבינים שמה שאתם עושים? את מי תנצחו? כבר הפסדתם את הכל. יש לכם שם 200, הרי כל מישהו שרק עבר לפני שנה, שנתיים, בא קיביני בנט ואמר, אתה עברת ליד אחד שהוא מודבק, ואתה כנס מיד לזה. אז אתם רוצים להגיד שאלה שידעו על כל אלה שעברו ליד חרטת נדבק, לא ידעתם, ואתם לא יודעים איפה השבועים, לא ידעתם מה הולך להיות? אז השקר הזה הוא לא שקר גס. השקר הוא לא שקר גס. השקר הוא בעצם השתיקה של כל מי שרואה בעיניו ושותק. השתיקה שלך, נגיד שאין לך כוח לצעוק. נגיד שאין לך כוח למחות. יש לך, אבל נניח שאת ביטוח לאומי, כמו שכל מיני אנשים. נניח. נניח שאתם לא מסוגלים למחות. אין לך 1,000 שקל? שמי שילך וימחה, ואתה שותף זרבך שלך. אז זה מה שביקשנו ממכם. לא, אין להם. זאת אומרת, אתם שותפים ואתם מסכימים בשתיקתכם לכל אלה שלא תרמו לרצח הזה ולכל מה שקורה כרגע. כי היחידי בעולם שפועל באמת, לא שליח ממסעל, לא כלום, בשביל להפיץ את האמת, וקולנו נשמע לא בקהל, זה לא מעניין אותי העיתונים והרייטינג, בשמיים הוא נשמע, אתם לא מבינים? שיעור כזה נשמע בשמיים. ושם הדיאלוג שלי או הסיפור שאני מוציא הוא ביני לבין מלאכי השרת, מי שעוד לא הבין איפה הוא חי. והם בודקים ומנסים אותך ואותך, אם אתם חלק מזה, לא שאתה יושב צופה פסיבי, הוא רוצה לראות אותך שאתה פועל. כי אתה יודע שבשביל לעשות את השיעורים האלה, בשביל להפיץ, בשביל לעשות קידומים, בשביל למנוע את החסימות, בשביל לקחת, זה צריך המון כסף. ולא שאני מדבר על הכסף, כזה, הכסף כרגע, עם זה אתה עובד. בלי זה אתה לא יכול לעבוד. אז אני אדבר עוד מיליון שנה, אם אתם לא תקומו, כי השם רוצה לראות, או שואל אותי כמה אנשים הולכים איתך. אז הוא מסתכל
על מחצית השקל. הוא מסתכל, מה זה מחצית? מחצית מתחילה באות מ', נגמרת באות ת'. זה מת. כשאתה יש באמצע חצי, תוציא רק את הצדיק, תעלו למעלה, יש לך חי. יש לך מת, יש לך חי, ויש לך צדיק. זאת אומרת, אם אתה פועל בצדקה, אם אתה פועל או את פועלת כצדיק, אז אתה חי. אם לא, אתה מת. לכן אני אומר, כשאומרים לאנשים לתרום, זה לזכות אתכם בעצמכם. אבל, ואני מצטער שאני יורד לבקשה הזאת, כי אחד הדברים שהכי קשים לי לעשות, זה לבקש להציל אתכם מעצמכם. אז ברוך השם, מי שתורם, יבורך משמיים. צריך כל הזמן, זה לא אסור לעצור, שנוכל להגיע לסכום הזה, שנוכל באמת לשים שלט באיילון, או לקחת שטחי פרסום, או לקחת קידום בפייסבוק, להעלות את זה לעוד תודעה, ולהקים את האולפן הזה ואת האפיק שלנו. השם ירחם עלינו ונקווה שבזכות פורים, בזכות חודש אדר ב' יעזור לנו ונוכל להקים את האפיק שידור. טוב, אז עכשיו, כי זה הדרך שבה מצילים אנשים, ידיעה, וזה גם נוגד הכישוף. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו בואו, אני רוצה לחזור על הכישוף. איך בעצם פועל? איך העסק הזה פועל? הרי כשאתה פותח את התורה, יש לך מצוות שאתה את רובם יכול להבין, חלקם אתה לא כל כך יכול להבין, כי הוא אומר לך, תשמע, מחשפה לא תחיה. אתה מסתכל ימינה, שמאלה, אתה ראית פה מחשפה לאחרונה? ראית מחשפה לאחרונה? יש הרבה שגידו, חמתי, בצחוק. אז הוא אומר, אתה חייב לא להחיות אותה, זאת אומרת להרוג אותה, לא תחיה אותה. וכתוב אותו דבר על מעונן, זאת אומרת, אחד שקורא בשמיים, בעננים, בכוכבים, את אלה אתה לא יכול להחיות. החוזה בכוכבים, אתה לא יכול. זה סוג של עבודה זרה, שבעצם עובדה שאתה עוסק בה, ברגע שאתה עוסק בה, אז אתה מאמין בה, כמו אלה שהולכות לקורות בקפה. ברגע שיהודיה כשרה הלכה למישהי שחוזה לה בכוכבים, או אדם הלך, הולכים גם לערביות, בכלל השם ישמור. ואז מה קורה? הם לוקחים את הכוח שלה כיהודיה, כבת צאצאית, לפעמים זה כבת כהן, או צאצאית של כהן, ומטילים עליה כישוף. היא לא מודעת לזה. והמזל שלה נתקע, והחיים שלה נתקעים, לא צריכה להתחתן. ים של בעיות היא עוברת, עושים לה בעיות, והיא לא מבינה שזו תוצאה של מישהו שכישף אותה. כי יש היום כישוף, לא יעזור לכם כלום. ואתם פשוט רק לא יודעים עליו. והכישוף הזה כל כך חזק. ואני רגע עוצר וחוזר לשאול, ששמה מסבירים לך רש"י והמפרשים הפשוטים, שהמלאכים היו מחשפים כל כך מומחים בכישוף שלהם, שהם יכולים להפוך את עצמם לכבשים, או לחתולים, או לכל מיני דברים שאתה הצטווית, ושזה השם אמר לך, תהרוג אותם. אז אתה לא הבנת שמדובר פה במלחמות של כישוף? גם היום המלחמות של כישוף. כי כל המלחמה נעשית בדרך המסכים. המסך הוא ראש הנחש. אם תיקח היום כל ישראלי ממוצע, שהוא חילון או שקצת פרץ ממסגרת החילוניות, הוא צמוד למסך מינימום 16 שעות. צמוד למסך. עכשיו, איך הוא צמוד? זה אומר לא שהוא צופה בו 16 שעות, אבל הוא צמוד אליו. עכשיו, מה קורה שאתה מחזיק טלפון בגוף שלך? רק שתבין, טלפון חכם. אחד, הוא מפוצץ בתוכנות כישוף. הוא מפוצץ בתוכנות כישוף שיודעות לקרוא את המחשבות שלך במדויק.
יודעות את כל הצרכים שלך, יכולים, למשל, הוא רוצה לסכסך בין בני זוג, הוא עוקר בתוכם את האהבה, את התאווה, הוא פשוט הורס להם את הכל. לגבר ולאישה, לאישה יותר קל לו לחדור למחשבות, כי אישה יותר נתונה לכישוף מאשר גבר. עכשיו שימו לב מה קורה, אם אתם חושבים שזה דברים באלמה או דברים שהם ככה רעיונות, אז אתם עוד לא הבנתם כלום. הטלפון, ואני פה יגיע לנקודה, לנקודות שצריך לציין. הטלפון, המסך החכם, כשאתה מצמיד אותו לגוף, אחרי שאכלת עכשיו במבה, תבינו, כל במבה. בואו אני אסביר לכם איך אתם מותקפים מכל כיוון. היום כבר לא צריך להזריק לכם בשביל להכניס לכם את החומרים שמשנים DNA ואת כל המתכות שהופכים אותך למשדר מקלט. הגרפן למינה. עכשיו שימו לב איפה זה מוחדר. אתה עכשיו הלכת למים בברז, מפוצצים בחומרי שליטה וחומרים שיכולים לעשות את האדם חולה. זה רק הכוס מים שאתה או שתית או נטלת ידיים. כי גם בנטילה הידיים שלנו עשויות ממסננות של חורים דקים דקים. נטלת ידיים במים מורלים, נכנס לך לגוף. רק התחנתי איתך במים של הבוקר. נכנסת למקלחת ושטפת את הידיים בסבון. רוב הסבונים בישראל מכילים חומרים שעובדים על הגוף פנימה ועל התאים, חלקם שורפים תאים. אז כל אלה ששמים הרבה סבון שיהיה להם ריח טוב בידיים, אתם עושים לעצמכם מחלות אור. ביוח, עכשיו, כשאתה שוטף פנים עם סבון, עוד יותר בעייתי. עכשיו, חכה, שמת את החולצה עם עריכה טוב, גיאצת אותה עם חומרים כימיים, שמת חזייה, שמתם על החלקים האינטימיים תחתונים, ספוגים בריח טוב כביכול, של או אבקת כביסה או של מרקח כביסה. תדעו לכם, החדרתם רעל לגוף. מרקחי הכביסה לכל סוגיהם, אלא אם כן כתוב עליהם שהם, מה שנקרא, עשויים בחומרים אקולוגיים שומרי סביבה. רק אז אולי תאמין להם. עדיף לך לקנות שמני שמנים אתרים, לערבב אותם עם טיפת מים, שיש להם חומר חזק של ריח אם אתה כל כך אוהב. ואתה לא חייב שהכביסה תהיה בריחה טוב מהשלב שהיא יוצאת. אתה יכול לקחת את הכביסה, לקפל אותה, ואני מציע לכם, ולשים עלים ספוגי ריח, או שקול אקולוגי או סבונים ללא סבון, שרוצה שמפיץ עליו, שימו את זה בין בגד לבגד, ולא תצטרכו את מה שמסרטן או מה שמשפיע לכם על הגוף. נזכרו, שמפו לשיער, משחת שיניים, סבונים לכל סוגיהם כמעט. כל הקרמים שאישה שמה על הראש, מחליקי שיער, צבעי שיער, כל אלה צרות צרורות של חלק מהמלחמה של הכישוף. איך זה עובד בכישוף? תגידו, מה קשור צבע לשיער לכישוף? או מה קשור במבה לכישוף? אני אסביר לכם. הבמבה מאופסנת, תפתחו רגע אריזת במבה וביסלי ושמיסלי וכל אלה. היא מאופסנת בתוך התימה של אלומיניום. האלומיניום הוא החומר שאיתו הם פועלים נגדך. ברגע שאלומיניום הזה, אתה אוכל עכשיו במבה עם אלומיניום, ביסלי, את כל אלה נמצאים באריזות אלומיניום. ונשמרתם מאוד מאוד לנפשותיכם. אני פה נשלחתי בשביל להציל לכם את החיים. אל תיקחו את זה כ...
איזשהו גחמה, אל תיקחו את זה כשיעור חביב, אל תיקחו את זה כמשהו שנחמד להעביר איתו זמן, תיקחו את זה לחיים שלכם, להציל אותם, תצילו את החיים שלכם. למה אתם צריכים להציל את החיים שלכם? כי היום המלחמה נגד עם ישראל היא נמצאת על פני השטח, היא נמצאת בכל מקום. כשאתה מחזיק טלפון כזה ליד האוזן, אני אמרתי את זה בשיעורים קודמים, טוב להגיד אלף פעם, סביב כל אחד ואחת מאיתנו השם ברא צלם, בצלם אלוקים ברא אותם. מהו אותו צלם? הצלם הוא עילה המקיפה אותנו, זה האור המקיף שמקיף את האדם ושומר עליו. עכשיו, התרחקו מכל המאכלים, אני אומר לדליה, מכל המאכלים המתועסים. תתרחקו מבמבה, מביסלי, מכל מה שנקרא א', סמך מם. אוסם זה סמך מם. אותו דבר, החברה המרכזית למשקאות קלים, בקולה, בקולה זה תרופה, שבקולה אחת יש לפחות 6 כפיות סוכר. הכפיות סוכר הם, אתם יודעים איך תא סרטני, שלכל אדם יש בגוף תאים, ותאים יכולים אצל כל אדם להתפתח לתאים סרטניים. זאת אומרת, למה מגיעים המחלות האלה? קודם כל ממה שמזינים אותם. אם את עכשיו מאשנת קופסה בליום, את מזינה את התאים האלה, נותנת להם מזון לצמוח. אם אתה או את נותנים, חוץ מהסיגריות, קנאביס, אוי ואבוי לשניכם. ואם אתם לוקחים אלכוהול, או אם אתם לוקחים במבה, או אם אתם לוקחים קולה, אז הסוכר והחומר שמעורבב בקולה, מאיץ ומגדל תאים סרטניים. זאת אומרת, אם מישהו יש לו קרוב חליל לא עלינו שחולה במחלה הזאת שהתפתח אצלו גידול, תדעו שניתן בהחלט להיפטר מהגידול. תפסיקו לתת לגידול מזון, אז הוא ימות, כי הוא חי על מצע. מצע, כמו שצמח גודל, זה על אותו רעיון, כמו הצמח, כי האדם הוא עץ, עץ השדה, זאת אומרת, כמו צמח. זאת אומרת, מה שצומח אצלך, זאת אומרת, פתאום צמח לך גידול. למה זה נקרא גידול? הרי גידול זה דבר חקלאי, לא גידול חקלאי, למה קוראים לזה גידול? כי זה גודל ממשהו שמחיים אותו. מחיים אותו גם מחשבות רעות. שאתה חושב בדוחדך ודיכאון, אתה נותן לדבר הזה לגדול. כי השם אומר, מה אני צריך אחד כזה מדוכה ולא שמח? נותן לו הכל. נותן לו חיים, נותן לו הכל. והבן אדם מדוכה. עכשיו, לא כלפי חוץ. עכשיו, שזה אומר לך, בחודש אדר, במיוחד אדר א', שיש לך שני אדר, תרבה בשמחה. כי השמחה הזאת הורגת את התאים הסרטניים שפיתחת אתה בעצמך במחשבות המדוכדכות שהיו לך כל החיים. ומתי אתה אוכל אותה? כי אומרים שנכנס אב, תשעה באב, זה אותו תאריך, או חודש אב, שעם ישראל היה עם המרגלים, ובמדבר המית את כולם, ואז הוא אומר, תשמע, יש לכם גזרה לדורות. זאת אומרת, הגזרה לדורות חודש אב אומרת ככה, שבחודש אב ממעטים בשמחה, עכשיו, וניתנה, וחודש תמוז שבא לפניו, ניתנה לשטן לעשות בו, לפי החשבון שהוא מצא, מה לעשות איתנו. אז עכשיו תרבו בשמחה, כי אתם הרבה זכויות. אבל חכו, זה לא הכל. אני מתנצל אם אני מדבר קצת בזה, אני פשוט רוצה להציל כמה שיותר. רוצה, אבל לא, זה לא תמיד יוצא. אז תדעו, התחלנו, אמרנו ביום יום, דיברנו על ההפקעת כביסה. כשאתה הולך לישון, אם שמת סדין ואתה מריח ריח של כביסה, תיזהר. כי באמצעות הריח שאתה נושם כל הלילה, כי אתה שמת סביחה או את הסדין המריח אל הציפית, אתה נושם חומרים שלא רק שהם מסרטנים, הם עושים לך המון בעיות במוח. ומסתנחרנים עם הקרינה שיש באוויר שעוד לא נגעתי בה. עכשיו תראו, אז אמרנו, שימו לב לדברים הפשוטים שסובבים אותכם. הסבונים, החפיפה, החומרי קוסמטיקה,
הג'לים למיניהם, אחר כך תיגש לקפה של הבוקר. החלב שלך מפוצץ בצרות. הנס קפה לך תדע. הבאנו כבר שיש ג'וקים בנס קפה, נכון? מרבבים ג'וקים, וזה קשר למאדרים. דיברנו, הבאנו הוכחות. עכשיו, כשאתה בא לאכול, תיקח אפילו לחם בתוך, שנקרא לך לחם בריאות. אין לי מילה כזאת בריאות, אבל בוא נגיד לפי מה שאנשים חושבים. לחם של בריאות. אתה מסתכל, אתה הופך, תקחו את כל הלחמים הכי בריאים, תהפכו אותם רגע, תסתכלו, מה זה E500, E400, E300, תקחו לכם רשימה, תגדילו, תלמדו אותה בעל פה. אני מציע לך, כל אחד ואחת מאיתנו, איפה שאתה רואה אי, אל תאכל, אל תשתה, אל תקנה. אני הרבה מוצרים לא מכניס, לא קונה, רק בגלל שיש אי. E400, E500, E-ג'וקים, E-סרטנים, E-כל המחלות. אז זאת אומרת, קנאביס, אין דבר כזה קנאביס רפואי. לא היה, ואני אסביר רגע משהו על הקנאביס. איך הוא נולד בכלל? קנאביס זה מילה מעודנת למה שהערבים קוראים חשיש, נפס, סם המוגדר ככה, סם מסוכן, סם ממכר, סם שגורם נזקים, סם שאני אתן לכם פה את הרשימה, אני אעלה אותה בעזרת השם, כמה נזקים יוצר העלה הירוק הזה, כמה נזקים, דופק בשכל, דופק בנס קפה של רוב החברות הגדולות, ישנם ג'וקים. רוצה שאני אראה לך? אני פרסמתי את זה אצלי בעבר. אני אראה לך כולכם, כי עוד אין לנו אולפן, כי אין לנו מספיק תרומות. בעזרת השם יהיו. ואז אני אוכל לעשות לכם הצלת חיים ממש. תראו. כדאי שתעקבו אחרי השידורים, אני לא מוציא מילה מהפה. רופא, הנה וואלה בריאות. תסתכלי. תסתכלו בכלל, אני לא יודע, אני יכול להראות את זה פה ב... רופא מזהיר שיש, צריכים לקרוא? רופא מזהיר שיש ג'וקים בקפה שלכם ואנשים נשבעים שהפסיקו לשתות. דוקטור קרן רג' חשף מרכיב סודי שנמצא אצלכם בקפה התעשייתי. ורובכם לא תוכלו שוב לשתות קפה אחרי שתגלו מהו. הבנתם? אותו דוקטור הזה שממש לאחרונה חשף באחד הסרטונים שלו בטיק טוק, שגם הקריות שלנו מפוצצות בחיידקים וזוהמה. עכשיו הוא מגלה מה יש לנו בקפה. עכשיו, מזלנו שהוא מדבר רק על הקפה התעשייתי, זה שאתם קונים בסופר. אז אם אתם בקטע של פולי קפה טריים, ניצלתם בנס, מהנס קפה שיש בו ג'וקים. אז עכשיו, אז אני אומר, הפתרון למי שאוהב קפה, באמת לקנות מטחינת קפה, זה גם יותר טעים, זה גם יותר טרי, זה גם עובר פחות תהליכים. הקפה, שתדעו, הנס קפה של אליט, הדק הזה, שומר נפשו יברח, ימלט, יעלם, יעלים של כל מה שיש בנס קפה אליט, כל הצרות שלא חלמתם יש בחרה הזה. בגדולים יותר, במגורנים, יש שני סוגים של מגורנים. יש מגורן מודבק שלוקחים את אותו נס ומדביקים אותו ואז הוא יוצר אשליה של מגורן, אבל הוא לא. ויש, הנה, ניסי ניסים, שולח אותך לכתבה, אז אני פחות אדבר. גם ככה, אני 3 ימים לא יכולתי לדבר, בשביל זה גם לא עשיתי שידורים.
הקרינו אותי פה, התקררתי, לא משנה מה. ואז שתדעו, גם עכשיו אני לא רוצה לדבר הרבה, שעד שחזר לי הכל, אז כדאי לשמור עליו שנוכל להציל את האנשים. אז אם אפשר לקרוא מה שהוא כותב, אז תדעו שיש ג'וקים בקפה, ויש גם בכל מיני דברים שאתם חושבים בזה. אז עכשיו, אז תראו רגע איפה אנחנו חיים. זה גם מופיע בעיתון, אתה יכול להראות להם, אני אומר, תעלה להם את הכתבה, בישראל היום, מ-11 למרץ 21. אלה הם שאריות ג'וגים בקפה שכולנו שותים. ועכשיו תקשיבו מה עולים הרבנים. ברבנות הראשית משיבים, מותר לשתות קפה עם אבקת ג'וקים. שמעתם? ישראל היום, אתה יכול לחשום, תרשמו לעצמכם, ברבנות הראשית משיבים, מותר לשתות קפה עם אבקת ג'וקים. זה לא בדיחה. ואז אומר לך, אתם ממש לא רוצים לדעת מה מסתתר בקפה שלכם. אז הוא אומר לך ככה, עוד דוקטור אחד, פרופסור אחד, אתם ממש לא רוצים לדעת מה מסתתר בקפה שלכם, חוקר, המחור לקפה, זאת אומרת, חשף מדוע מעולם לא הסכים לצרוף קפה תעשייתי, לצרוך, כי הוא אומר שזה מפוצץ בג'וקים. יש מלא כתבות, אני העליתי אותן, ואז שתדעו שכל המקקים המגעילים, החומים האלה, עם הרגליים, עם השערות, בתוך הקפה שלכם אתם שותים אותם, אם אתם שותים את הנס קפה, במגורען זה פחות, אבל גם כן צריך להיזהר, ובנס הקפה הדק, אלה של אליט, מה שנקרא עם נס קפה, שם ההצהרה נמצאת. אז טוב, אני פה נותן לכם רק את כל המידע הזה, לא בשביל להבהיל אתכם ולא בשביל להרשים אתכם, אלא בשביל שתוכלו להבין אחד, איך מקשפים עם שלם, ואיך הופכים אותו בעל כורחו לעבור על המצוות של השם באישור הרבנות והבדץ. שתבינו על מה אני מדבר. עכשיו תראו, אני נותן לכם פה סדרה של כמה דברים. אחד הדברים שלנו, שעם ישראל אגב, אתה לא יכול להיות טבעוני מהסיבה הפשוטה. עם ישראל לא יכול להיות טבעוני. יש כאלה צדיקים שהחליטו להיות טבעוניים, אבל הם לא ממלאים את המצווה של התורה, לא בסוד ולא בפשט. בפשט אומר לך, יש לך זכר לקורבן פסח, כל נשמה בישראל חייבת לאכול בשר צלי, בצלוי. זאת אומרת, מהתורה, אתה חייב לאכול בשר. אם אתה לוקח ומבין את בית המקדש, שאתה כל כך קמה ורוצה ומבקש ומתחנן עליו, בבית המקדש מהבוקר עד הלילה שוחטים חיות ומקריבים אותם קורבן ואוכלים את בשרה. עד כאן תורת ישראל. אתה רוצה לדלג עליה להיות טבעוני, יש לך בעיה עם בורא עולם במצוות. עכשיו, בתוך הסוד, יש לך בעיה יותר גדולה. אתה בעצם גורם להפסקה של גלגול נשמות ומונע מנשמות להתגלגל, ואני אסביר תכף למה. קודם כל שתדעו, אדם שפה היה עכשיו חילון ועשה דברים רעים, לא משנה, לא עזוב חילון, עשה דברים לא טובים, יגזר עליו שיתגלגל. עד כדי כך, תקשיבו טוב, אם לקחת שקל אחד במשך 120 שנה שחיית ממישהו ולא החזרת לו, ובטח ובטח אם לקחת יותר משקל, ובטח ובטח אם הגלת פינה פה ושם, חוזרים בגלגול בשביל להחזיר לאותה נשמה את החוב של שקל. אתם שומעים מה אני אמרתי? אז זאת אומרת שהעולם הזה, אם אתה הולך ורואה כוס מים, כל הכוס גלגול של נשמות, כל מה שסביבך זה גלגול, מה דעתך, מה דעתך, מוכנים לקבל את זה או לא מוכנים לקבל, שהשולחן שלך בתוכו יש נשמה. אתה מוכן לקבל את זה? הרי הכל בא מהאדמה סביבנו, נכון? מן האדמה באת והאפרת שוב. זאת אומרת, אתה שב להיות אפר, האפר הופך, הרי שום דבר לא נחסר בעולם, כי העולם בנוי בצורה כזאת שבתוך ארבעת היסודות, כולל האדם, שום דבר לא נגמר פה. אם אתה עכשיו לוקח גזע עץ,
או פלדה. זאת אומרת, הדלקת את הגזע עץ, אז אתה חושב שהוא נשרף? נכון, הוא נשרף. אז הצלחת לשרוף אותו בתנור שנשאר ממנו רק אבק. אז הפכת את המצב צבירה מאחד לשני. הפכת אותו לאשן, זאת אומרת, התכלית שלו פשוט שינתה צורה. אז היא לא עץ, היא אשן. או שהיא לא פלדה, היא מסמרים. זאת אומרת, היא רק משנה צורה. זאת אומרת, גם, אז כל דבר, גם האדם, הגוף שלו, הוא לא מתקלה, כי העצמות שלו נשארות בקבר. אתה יכול לפתוח היום קברים, אתה יכול לראות את העצמות. זאת אומרת, מה קרה לבשר? הבשר הרכיב, הפך לתולעים, תולעים אכלו את עצמם, וכל אחד הלכה לדרכה. אבל הנשמה, המהות שלה, באה חוזרת להתגלגל במישהו אחר, או במשהו אחר. ובדרך כלל, רוב הנשמות מתגלגלים, של יהודים אני מתכוון, מתגלגלות או בדגים, או בבהמות דקות וגדולות, כשרות. כי אם היא התגלגלה בגוף לא כשר, אז זאת אומרת שיש פה בעיה הרבה יותר רצינית. עכשיו, מה מחכה הנשמה הזאת? מחכה לקטע הגדילה, אם זה צון, הוא נשחט תוך שנה, שנתיים, שלוש, זה התכלית שלו, ומי שמרחם עליו, אז הוא טועה, למה? כי אם לא היה בו נשמה לגאול, השם לא היה מייצר, לא היו כבשים בעולם, לא היו פרות בעולם. כל התכלית שלהם, לבוא לפה, לשלם משהו שהם עשו בהתנהגות הבאמית שלהם, כי בשביל להיות טהור, אתה חייב קודם כל לחלץ את הנשמה שנעוצה. איך אתה מחלץ אותה? אחד, בגידול של החיה. היא חייבת להיות מגודלת לא בצער, לא באירוע, לא בהתעללות, לא בשום דבר. החיה חייבת לגדול בטבע, לא קשורה כמו שכל התרנגולות היום. רוב האנשים שאוכלים תרנגולות נהיים רעים ורשעים בגלל התרנגולות המסכנות האלה שהתגלגלה הנפש שלהם, ואתה צריך לאכול בהם, כי תרנגול אסור שיהיה בכלוב כל חייו ויטיל לך ביצים מאונדסות ומוזרקות. זאת אומרת, הכישוף פועל בכל הכיוונים, אבל אני רק אשלים את מה שאמרנו של הגלגול. זאת אומרת, חיה שסבלה, או חיה שאונדסה, ואתה אכלת ממנה, אז אתה, בשתיקה שלך, שנתת לזה לקרות, שהתרנגולות יגדלו בכלוב, שהביצים יגיעו באונדסות, שנתת למשרד המחלות להשתלט לך על החיים, שנתתם ונתתם ונתתם, כל זה השתיקה שכולנו נשפט עליה אם לא דיברנו. אתם רואים, אני עכשיו מדבר איתכם, כמה אתם? 20 איש? ה-20 האלה, אתם שווים 5. כי אם מחר אתם תגידו את זה ל5, שמעתי ככה, תביאו דברים בשם אומרם, לא מדעתכם, אתם לא תהייתם עכשיו דעתנים, התדר הגיע ממני לתת לפלוני, פלוני חייב להמשיך את התדר מאיפה שהוא הגיע, לכן אתם חייבים להביא דברים בשם אומרם. אתם תגידו לכל האחיות שלך, לכל הבעל שלך, או לכל מי שלידך, שמעתי מפי חיים עיקר. הוא אמר ככה וככה. על גלגולי חיות. אפילו יגיד לך דיבר שטויות, לא רוצה לשמוע, את העברת את התדר. התדר שאמרת לך היא ניכר, ואמרת לו, לא לעשות ככה, לא לאכול ככה, לא לשתות ככה, לא במבה, לא זה, לא זה, לא זה. גם היין, היין בישראל, הוא יין נסך ברובו. כי הוא שייך לרוטש ילדים ברובו. והוא שייך לאלה שרוצים בית הכישוף שיהיה, כל תבינו, כל מי ששולט ומה ששולט בנו, סופרים, תנובות, עושה, החברות, המשק, החקלאות, הכל מכל וכל שייך למלכות הרשעה, לסיטרה אחרה, לסמך מם, ולא לשום גוף צדיקי, הרבנים, הבדצים, הבגצים, השמדצים, האשמדייצים, כולם שייכים למסגרת אחת.
אתם, אנחנו, כולנו, חיים ככבשים באחו. הכבשים הם לא, מה שעושים להם הם שותקים. מזריקים להם, דופקים בהם, מרביצים להם, הם שותקים. לפעמים אתה רואה איזה איל, איל זה לא, או יל יותר נכון, יל של, שזה הבעל של הרחל, של הכבשה. ולא סתם רחל, אנחנו יודעים בניה של רחל, כי רחל זה שם של כבשה. וכתוב, הצבי ישראל, עכשיו גם הוא אייל, אבל יש אייל, כאילו, מה זה אייל ואייל? האייל, זה גם המשיח, נמצא במקום, במצב שנקרא אייל-לותי. והמשיח נמצא בנקודת זמן שנקראת לפי הזוהר, איילת השחר. וגם בת שבע, היא שמה של השכינה הקדושה. עכשיו, ומה העניין הזה של האייל שממנו לוקחים את השופר ואיתו תוקים ביום כיפור, או איתו תוקים בראש השנה כמצווה, או שיש לך תקעה בשופר, זאת אומרת, כל עוד שלוש פעמים ביום, תקעה בשופר גדול לחירותנו. זאת אומרת, החירות נמצאת, זה אל תגיד חירות אלא חרות, חרות על הלוחות. כל העזרות האלה חרותות על הלוחות. עכשיו, זה לא כסף גרמאו, זה לא קשור מה שכתבת, זה שליטה. שליטה זה לא רק בכסף. שליטה זה בזה שאתה נותן לצד השני לשלוט. ישבת, שמעת פה 100 שיעורים שלך עם עיקר. מי ששמע. העברתי לך מידע ששווה זהב. השאלה מה עשית איתו. הלכת, הפצת אותו, לא מדבר עליך אישי לגרמי או למישהו פה אישית. אני רק שואל אותך, תעשה חשבון נפש. אתה עדיין בחודש אדר. הפצת בשם אומרם. כתבת, מילאת פוסטים, אני כותב בשם חיים עיקר, שכך וכך עושים לנו. אני אומר כך וכך בשם חיים עיקר, כי משם שמעתי, או מפלוני ששמעת. עשית את זה? הוצאת מעשר, שלחת לחיים עיקר שימשיך להפיץ? אם לא עשית את זה, או לא עשית את זה, אתם פספסתם את הגאולה של עצמכם, כי התחשבנו איתכם. אני נשבע לכם שהתחשבנו איתכם. אני בא להציל אותך, לא להפחיד אותך, ולא לא חלילה לא לגרמאו, אלא בכלל. אם מישהו שמע מידע חשוב שמציל חיים, לא עשה כלום בשביל להפיץ אותו, או רק שמר על התוכס שלו, אמר, אני לא אשתה קפה עכשיו, אני אשתה פחות, תדעו לכם, יש לכם בעיה גדולה בשמיים. נוח, שאיש צדיק היה בתורותיו, שלא עשה השתדלות מספקת להציל את הדור ההוא שנקרא דור המבול, נהנה שהבן שלו סרס אותו, בעל אותו, ויצא ממנו עולם מחורבן כמו שהיה קודם. שתבין. אבל באו לתקן אותו, כמובן, התגלגל, והיה צדיק בדורותיו. זאת אומרת, זה נוח. זאת אומרת, שלא היה לו את הכוחות לבקש על הדור שלו. זאת אומרת, גם לנו אין היום את הכוחות, למעטים, כמה חיים עיקר יש, תהיו אמיתים, כמה כמוני יש, אומרים לך, לילה, לילה, יושבים, היה לי, איבדתי את הכל 4 ימים, שתדעו. בשביל זה לא שידרתי, אם אתם חושבים ש... זאת אומרת, כמה אנשים נותנים את החיים שלהם בשביל להציל אחרים? אתם צריכים לעשות העתק הדבק, להשתתף ולהציל אחרים. עכשיו תראו, הדברים האלה, עכשיו אני אומר, כי הם סובבים אותך ועוטפים אותך מכל כיוון. זאת אומרת, אמרתי, אני המשכתי את הבוקר עם הקפה, נכון? אז מה לנו הקפה בג'וקים? אז מה למדת? קודם כל תקנה קפה מגורן, תקנה מתחנת קפה, תתחן לעצמך את הקפה כל בוקר, אז נפטרת מהבעיה של ג'וקים בקפה. חכה, אבל אולי נתקלת בבעיה אחרת, כי אמרנו, אתה מוסיף חלב. אז בחלב יש לקטוז. הלקטוז שיש בחלב, זאת אומרת, החלב הוא מהודס שמגיע קודם כל בצורה של אבקה, אך הפרה שנתנה לך התעללו בה, שתיים הכפילו לה גנטית
את כמות החלב, אם לא איסרו לה פי 10 חלב, כי כל היום היא מוזרקת בהורמונים, שאתה שותה אותם בתוך החלב, ואחר כך אתה גם אוכל את הבשר שלה, מפוצץ הורמונים פי כמה וכמה. זאת אומרת, העניין הוא שיש פה גם שלוש בעיות בבקר הזה. אחד, צער בעלי חיים שאתה חייב, אסור לך להתעלל בחיה. שתיים, יש לך שחיטה. שחיטה, למה כתוב על הכשרות? מה הרעיון של הכשרות של ישראל לעומת הכשרות של חו, של הגויים? תדעו לכם שלמה השוחט, מי שמכיר את הלכות השחיטה, חייבת שתהיה לו סכין שהכי חדה בעולם. זאת אומרת, והיא, כל הרעיון שלה, כי לפרה או לפר יש צוואר עבה, מי שראה פעם שור, זה גם מהמתח שלו, השרירים שלו מותקשים. אתה צריך להעמית אותו בשנייה. כשהסכין עוברת, היא מורידה את האורג שזורם למוח. באותה שנייה, כשהשחיטה היא קשרה, הנפש הסתלקה על פי שנייה. ואז יש לך בשר שלא מעניין, הבשר נטו, כאשר למאדרין בדקת את הסרחות שיש פנימה, השוחט בדק, יש הלכות שחיטה מאוד מדויקות, יש דבר שנקרא סרחות, בדרך כלל שם טועים, והם מכשירים את ה... מה שנקרא לא כשר, את ה... לא רוצה להגיד את הנבלות וטריפות, אבל זה קרוב לזה. כי ברגע שלא שחטת אותו, אז זה נבלה, זה כבר לא פרה שחוטה. וחובתך לשחיטה לא כשרה, למכור אותה לגוי, שלא יהיה לך הפסד. עכשיו, אז קודם כל, אז הבנו קודם כל שצר בעלי חיים. שתיים, יש התעללות אחרת בבעלי חיים, שהיא הנדסה גנטית. ואני אתן לכם דוגמה, ותבינו, היום דבר מדהים, מפחיד ומבעיל, שאני אמרתי אותו לרבנים, הם הזדעזעו, ולא עשו עם זה כלום. כי תדעו לכם, הייתי פעם בקשר איתם, אבל הבנתי שכל הרבנים הם רעים ורבנים, לא כולם, אבל פחות כל אלה שמחזיקים בעמדות השליטה. אז תשימו לב מה קורה. אנשים עשו מחקר, מה הם הכי הרבה אוכלים? שניצלים. שניצלים, אנשים אוהבים שניצלים. יש מישהו שאולי אוהב פחות, אבל הרוב האנשים, הילדים, אוהבים שניצלים. מה עושה התעשייה המחשפת? הנה מצא איך להכשיל לבני ובנות ישראל. איך מכשילים? אסביר לכם. שגם השחיטה תהיה מצוינת, יש להם בעיה אחרת לגמרי. ישבו המהנדסי תודעה, ופה לקחו מהנדסי גנטיקה, ואמרו, בוא נייצר את התרנגול או התרנגולת לפי הצרכים שלנו. מה הם עשו? הסתכלו על התרנגולת, שאלו, מה בתרנגולת? אגב, זה דבר שתשמעו רק מחיים עיקר, מי שמעתיק את זה, ואני אשמע מחר רבנים שמדברים, והוא לא הביאו את הדברים בשם אומרם, אני יכול להגיד להם, זה גניבת דעת, כי רק אני גיליתי את זה. וכדאי שתשם שוב ותביאו דברים בשם אומרם, אני אקפיד על מי שלא יעשה את זה. עכשיו שימו לב, עשו חישוב שבתרנגול, מה הכי לא נאכל בתרנגול? הרגליים שלה. אמרו, שלב ראשון, רגליים קטנות. צמצמו, צמצמו, צמצמו. יאללה, תרנגול רגליים של 2 סנטים. מה הדבר הבא שהכי אוכלים? שניצלים. שניצלים זה החזה של העוף, הבשר שיושב בפרונט. הכפילו, השלישו והגדילו את כמות החזה עד שהתרנגול נהיה עם פרונט של טמבון של מכונית אמריקאית ישנה. נהיה לה חזה כזה. ורגליים כאלה קטנות.
ככה צמצמו את כל מה שלו. עכשיו הרגליים שמחזיקות את כל הגוף, התרנגולת נקראת נכה. היא לא יכולה לעמוד על הרגליים, ולכן היא פסולה מלכתחילה לאכילה, כי לא תאכל שום חיה ושום עוף אם הוא בעל מום. הוא פסול והוא נקרא בעל מום. אז זאת אומרת ש-99.9, ותכף ניגע גם בזה, מה זה 99.9? מכל התרנגולות שאנחנו אוכלים, הם אסורים לאכילה. הבנתם? עכשיו, אסורים לאכילה כי גם התעללו בהם. החזיקו אותם כל החיים הקצרים שלהם בתוך חצי מטר על 40 סנטים. היא לא חיה. הגלגול של אותה, של אותו עוף, היה לפחות שיהנה קצת מהחיים, ירחף, יעוף, עד שישחטו אותו, כי זה הסוף שלו, ובינתיים יביא תוצאות של ביצים, או... ואז הוא היה צריך גדול בטבע, אבל היום צמצמו את הטבע. אין טבע. טבע היום זה רק מדשא מפלסטיק. אין טבע, כל היום סביבכם זה מדרכות. ואם אתה רוצה לראות טבע, אתה יכול לראות את זה בטלוויזיה, בטיק טוק, שאיזה מישהו, מישהי עם ביקיני, גילתה שיש מקומות יפהפיים ונערות מפקים בארץ ישראל. זאת אומרת, ארץ ישראל הרי מלאה ומפוצצת במעיינות ובנופים. אבל למה אתה לא מגיע לשם? כי אין לך זמן. אתה עסוק בשביל שלם משכנתה, בעבדות אתה עסוק. ואם אתה תצא פעם לנופש או לחופש, זה גם כן יהיה לתוך ריבוע מבטון שמשקיף לאיזשהו ים מפוצץ במלח או מפוצץ בשמן על המים. זה הנופש שלכם, או באילת או בים המלח או בטבריה. זאת אומרת, הכל בבטונים, הכל מכביש לכביש, זה לא עיר 15 דקות. זה ארץ השעתיים. מקסימום שעתיים לצפון, עוד שעתיים לדרום, שלוש שעות. זה ככה אתה ואתה נע על מסלולים שאתה לא שם לב, של מדרכות, של כבישים. אתה לא פוגש בדרך את ארץ ישראל. אתה לא פוגש את הארץ היפה הזאת, כי אתה לא נמצא שם. אם יגידו לך לצאת בקיץ, שיש לך כבר חופש, מרוב חום אתה מפחד להתייבש, אז אתה לא תצא, כי רכב עם מזגן לא יכול להגיע למקומות היפים האלה. תצטרך ללכת ברגל, אבל הם חסמו את השמש. אז מה הם עשו? יצרו את אפקט החממה. אז רגע, אתם מבינים איפה אתם חיים או שאתם עוד לא הבנתם? אתם, אנחנו, כולנו, לא אתם, לא אני, כולנו, מותקפים, משועבדים, נרצחים, נידונים לכליה ולמוות. ואנחנו לא רוצים לצאת מאזור הנוחות בשביל להילחם בזה. אנחנו לא קמים להילחם. אנחנו עכשיו שוחטים את הבנים והאחים והאחיות שלנו בעזה, ואתם לא עושים כלום. הם נשחטים. הם בשר תותחים, כי את עזה אפשר היה להשמיד עם מטוס או שניים. בלי שחייל אחד ייפצע. ורק אחרי שמשטיחים אותה, יכולים לבוא לאסוף את השלל, ולקבור את הסבלות שנמצאים שם עמלק. אז עכשיו, כשאתה מבין רגע, שבבמבה שלך היא מהונדסת, הקפה שלך, והוא מפוצץ באלומיניום, אתה מבין שהטלפון שלך נכנס, פורץ לך, למוח, קורא לך את המחשבות. קורא לך את המחשבות. מהנדס לך את המחשבה, מה תחשוב, מה תרגיש, מה תחווה. הכל הוא כבר בתוך המוח שלך. עכשיו, אתה עוד לא הבנת? עוד לא הבנת? תתעוררו כבר. אנחנו נמצאים
בשואת חושך עצומה, ולא באתי להפחיד, להטריד או להביל אף אחד. אני תפקידי להביא את האמת. לכו תבדקו על כל מה שאני מוציא מהפה. לא מוציא מילה אחת מיותרת, ובטח לא במקום שחלילה מישהו יכול... הכל אמת. לכו תבדקו את התרנגולות, לכו תבדקו את השחיטה, לכו תבדקו את הסבונים שלכם, לכו, אתם יודעים, אקונומיקה, אסור להחזיק בבית. אתה רק נושם, נושם את אקונומיקה, העדים מסרטנים, מפתחים לך תאים סרטניים. אתם צריכים לדעת, כל החומרים האלה של ניקיון, אתה יכול להחליף אותם בדברים טבעיים, באבקת לימון, באבקת סודה, והעבודה של האבקת סודה לשתייה עושה פי אלף יותר נקי מכל מה שאתם מכירים. לימון, קליפות לימון, אל תזרקו, תעשו מזה אתם בעצמכם חומרי ניקוי. צאו מאזור הנוחות, זאת אומרת, יש אזור הנוחות ואזור הנוחות. זאת אומרת, אתם... זה לא, אתה יודע, אני אומר לאיתן, זה לא השם יעזרנו, אתה מתבלבל פה. אני נשלחתי פה על ידי בורא עולם, גם אתה נשלחת על ידי בורא עולם, ואתה צריך להבין, אם הוא שלח אותי להזהיר אותך, אז הוא לא יעזור לך בזה שאתה תקשיב עכשיו ולא תעשה מה שאמרתי לך. אם אתם לא מבינים שהשם יעזרנו בכל דבר, זה שהוא שלח אותי לעזור לך בכל דבר. מה דעתך? אז אם אתה לא הבנת שחיים עיקר הוא השליח של הבורא לעזור לך, אז אל תוסיף את השם יעזרנו. זה השם יעזרנו. הוא אמר לך להתרחק מהאקונומיקה, עכשיו תזרוק אותו מהבית. אמר לך להתרחק ממשחות שיניים, הרגע תזרוק מהבית. אתה יכול לעשות הכל. לא השם יעזור, בוא אני אמשיך, למה מה הוא מחרטט לי? נכון או לא? אתם צריכים להבין, אי אפשר להגיד השם יעזור, אי אפשר. זה השם ברא עולם. והוא אמר לך, תשמע, אם אתה מסתמך על נס, אני מוחק לך את כל התפילות שלך, הזכויות שלך, מה שבירחת בחיים, מחקתי לך את הכל, תבינו. כל מצווה, מצווה שאדם עושה, מקבל בנק של זכויות. עשית מצווה, עשית, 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 דברים טובים. הכל מצווה, אפילו חייכת למישהו מצווה. צובר לך את זה כמו קופת חיסכון. עכשיו, הוא נתן לך נס אחד, אמרת, השם יעזור, אבא, תעשה לי נס. עשה לך נס. כל הזכויות שלך נמחקו. אתה מגיע ל-120, תגיד, אין לך זכויות. אתה אומר, רגע, מה היה לי זכויות? כל יום הנחתי תפילים, כל יום עשיתי 3 תפילות, הלכתי, צמתי, אמרו לך, מחקו לך, מתי שקיבלת את הנס או שדרשת. אתם לא, שזה כתוב, אדם לא יסמוך על הנס לעולם. אסור לך לסמוך על הנס. אסור לך, ואסור לך להשתמש בנס. אתה צריך, שמעת מחיים עיקר עכשיו, היית בשידור הזה, לא במקרה הגיע לכאן איתן, לא במקרה הגיע לפה פלוני או אלמוני. השם רצה שתקבל עזרה. שלח אותך לשיעור הזה דווקא. אתה יכול ללחוץ, יש מלא ציצים עכשיו בפיסטוק, יש מלא רקדניות, יש מלא טבע. אתה לא יכול לצאת לטבע, כך נשיונל גיאוגרפי, כמו שאתה אומר. שים לך משקפת וירטואלית ותחשוב שאתה משתחשך במי הנילוס. תחשוב, אבל אתה במי הנילוס, אתה בריאה וירטואלית כשאתה כולך חי כך. אז צריכים להבין רגע, מה אנחנו עושים פה? מה התפקיד שלנו פה? קודם כל, לחשוף לעצמך. אם יש שליחים נאמנים למקום, שבאים ומזהירים אותך, הוא לא ביקש רק שתיזהר. כי הוא כותב לך בשני מקומות. פעם, ונשמרתם מאוד לנפשותכם. ויש עוד פעם שנשמרתם מאוד לנפשותיכם. לא כתוב סתיו ונשמרת לנפשותיכם.
כתוב ונשמרתם פעמיים לנפשותיכם, ופעמיים מאוד ועוד מאוד, מאוד מאוד לנפשותיכם. זאת אומרת, השמירה על הנפש, אני רוצה עכשיו לחדד לך את זה, לכולם, שתבינו רגע איפה אתם חיים. השמירה על הנפש הופקדה בידיך, ואם גרמת לנפש הזאת להיפצע, או הסתכנת במשהו, אתה תשפט על זה שפגמת בגוף שהשם הפקיד בידך. פגמת בו. תגיד, מה, איך פגמתי בו? שימו לב, כתוב ככה. שלושה דברים, הכל בידי שמיים. הכל בידי שמיים, חוץ משלושה דברים. אחד זה עירת שמיים. עירת שמיים אי אפשר לכפות עליך. אתה מחליט, לא מחליט, רוצה, לא רוצה. זה אתה. דבר שני, וחוץ ממה? מצינים ופחים. עכשיו שימו לב, שני הדברים הנוספים, צינים ופחים, חייבים פירוש. מה זה צינים? צינים זה צינה, זה קור. אם עכשיו קר בחוץ, כמו שאיתן אמר, אני אשים טריקו, והשם יעזור לי, אני לא אקרא לי כלום. תדע לך שאתה תחטוף דלקת ריאות, והשם לא רק שהוא לא יעזור לך, הוא יעניש אותך. אם אתה יוצא כנגד השכל והפקודה שקיבלת כמצווה, ונשמרת מאוד מאוד לנפשותיכם, אם יצאת או יצאת עם טריקו, כשבחוץ קור אימים, ואתה תחטוף דלקת ריאות או תחטוף, זאת אומרת שאתה גרמת לעצמך, וזה לא בידי שמיים. מה עוד לא בידי שמיים? פחים. מה זה פח? פח בלשון המקרא זה מלכודת, תמן לו פח. כשתומלים למישהו פח, במיקרו זה לא בידי שמיים. אתה צריך להיזהר שלא יתמונו לך פח. אל תסמוך על אנשים, אל תיתן אמון באנשים, אל תיתן בקלות את... אל תאמין בבני אדם. אני אומר לכם, אני כאחד שנמצא עם בני אדם, הרבה שנים, לא רק אז... ואני אומר לכם שאי אפשר כמעט, וגם אומר לך שלמה המלך חכם, אני אומר, שמה, אם אתה בודק, יש לך חבר אחד מאלף. אלף אנשים אתה מכיר, רק אחד יכול להיות חבר שלך. כמה אנשים מכירים אלף? אנשים מכירים ממוצע 100-200 איש. אלף יש לך, אחד גם כן, תבדוק טוב. לעשות איתו חברות. יכול להיות ידיד, יכול, אבל כשאתה בא לדברים, עסקים, לא לסמוך על אף אחד, על אף אחד. פה תמיד להיזהר. עכשיו אני חווה כל שבוע, חודש, חודשיים, שלושה, השם מזמן לי איזה טיפוס או טיפוסית אחרים שבאים לעזור ויוצאים, השם ירחם. עכשיו תראו. אז אמרנו, לא הכל מידי שמיים, אתה רואה, למד מזה, שאתה חייב לשמור על הנפש. אין השם ישמור. אם אומרים לך שבמשחת שיניים יש רעל, אתה מפסיק להשתמש, לא השם יעזור. זה טמטום כבר להגיד את זה. פשוט לזרוק את הרעל. אומרים לך שבמכונת כביסה, כשאתה שם מרכך, וגם האבקות, תבדוק טוב, איזה חומרים יש בהם, אל תכניס כל דבר לגוף שלך. אז עכשיו צריכים להבין את הדברים בשביל להיות מונחים בהם. אז אמרתי, אני חובתי להזיר, כי אני אומר, שמה, תפסיקו לאכול במבה, גם לא תיתנו לילד הקטן שלכם. אז תגידו, מה נאכל, מה נשתה? לא היה במבה לפני 20-30 שנה, לא היה. אז מה לא, אתה לא נהיית סוס? לפני 100 שנה, 50 שנה היה במבה?
תסתכלו את הסוסים שסביבכם, תראו כל אחד 2 מטר גובה. תראו פרה, למה אתם הולכים רחוק? פרה, טונה, נכון? שור, טון וחצי, 100 קילו. תגידו, חשבתם פעם שהוא לא אוכל קצפות, הוא לא אוכל בווריה, הוא לא אוכל סטייקים, הוא בסך הכל אוכל חציר. קש. ועגל קטן, נהיה עגל גדול, נהיה עגל טונה, 2 טונה. ממה? מחציר. זאת אומרת, מה שלימדו אתכם, בן אדם צריך 2 בקבוקי מים ביום, זה שקר. את המים שאתה יכול לצרוך מתפוח, יש בו את המים שאתה זקוק, אתה לא צריך 2 בקבוקי, הוא רוצה שתצרוך 2 בקבוקי מים, שתאכל את הפלסטיק ואת הרעלים ואת המגנז, את כל החומרי מתכת שהוא השתיל לך, שתגביר לעצמך, אתה לא חייב לשתות 2 בקבוקי מים ולא שום דבר אחר, זה שקר והמצאה שלהם. איי, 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 תסתכלו טוב, טוב, אני מציע לכם, כל מוצר שיש עליו מאחורה, אי, באנגלית, כאילו שין הפוכה, לא לצרוך, לא לאכול. מה שתחזרו לתקופה האי, שהייתם ילדים, ארטיק, עכשיו אתה קונה ארטיק, וניל, נהיה לי חושך, אני מסתכל, מה יש בזה? חתיכת חלב וציפוי שוקולד. אתם יודעים כמה מוצרי לוואי יש בו? אתם יודעים בלחם, שמורים לו לחם בריאות, כמה מוצרים יש באיזה לחם, איזה 200 סוגים של דברים? מה הולך פה? למה אתה צריך את הלחם הזה? אתה צריך להבין שאתה תלך תקנה לך שקית קמח מלא, נקווה שהיא לא מהונדסת. אתה יכול על מחפת לעשות מנפית את אימא, אם אתה יודע גם לטבלן אותה ושמן לשים בטיפה. לחם חם ממחפת, טעים מאוד. זאת אומרת, אתה יכול לעשות הכל. אבי זכרונו לברכה היה עושה גבינות קשות מאשל, היה לוקח שעד אשל היה אשל. אפשר לעשות גבינה צהובה, אפשר לעשות הכל לבד. כי כשאתה הולך וקונה מהם, הם חייבים חיי מדף ארוכים, אז הם חייבים להכניס את זה ל... קופסה פלסטיק. הפלסטיק משדר למזון. יש גם תדרים. ואז אתה לוקח, וחוץ מהתדרים של הפלסטיק שמשפיע על המזון, יש את החומרים המשמרים שמכניסים בגבינות, וכל דבר, תסתכלו כמה חומרים משמרים. אז אתם רוצים להישמר. קודם כל תסתכלו ותבדקו שבכל מה שאתם קונים כתוב ללא חומר משמר. אחד. קודם כל כי החומר משמר הוא בעייתי. את כל הממתקים של הילדים הצבעוניים, תעיפו לכם מהחיים 1,000,000 קילומטר. אני מספר פה עדות אישית. יש בבני ברק, או היה לפחות בבני ברק, מפעל שמייצר צבעי מאכל. והזדמנתי יום אחד למפעל הזה. ואני רואה שם קופסאות גדולים מפח או מיל. ואז אני אומר לה, בעל העסק הזה, אני אומר לו, תגיד, אתה צבעי מאכל או אתה צבעי טמבור? כאילו בצחוק, אני בהלצה אומר לו, אתה נראה לי כמו טמבוריה פה. אז הוא לא צוחק, הוא מדנה לי ברצינות. הוא אומר לי, אני באמת טמבוריה, הוא עונה לי. אז הוא אומר לו, רגע, אבל כתוב בחוץ צבעי מאכל לתעשיית המזון. הוא אומר לי, נכון, זה מה שאני עושה, זה לתעשיית המזון. אבל לא, אתה אמיתי? הוא אומר לו, זה מריח כמו צבע של טמבור, טרפנטין. הוא אומר לי, נכון, זה צבע. מה חשבת שאני עושה? אתם יודעים מה צבוע? זה צבע כמו שאתה צובע את הקיר, זה אותו צבע, יש לך בסוכריה. אתם לא מאמינים לי, לכו תתבררו. אני ביררתי פיזית, לא סיפורים, לא עיתונאים. אני כל דבר שיש לי איזה ספק, תדעו, כלומר, משהייתי ילד, הולך למפעל ובודק. שואל את השאלות, למה אני כל כך רוצה להקים אפיק שידור, להביא אפילו את המנהלי חברות שלהם, להוכיח לכם, מה זה אפיק שידור? אפיק שידור, אתה עושה מין כל בוטה כזה, כל רגע ורגע, בבוקר, בצוען, אתה נכנס, אני תופס אותו, הוא מביא בעבדת מים, מביא את הזה, בוא תראה מה יש במים, בוא תראה מה יש בבמבה, בוא תראה, אני הולך לעשות לכם את זה, רק תתרמו, אני לא ממסד, אין לי מאיפה לשלם לכם,
אתם צריכים לתרום, כל אלה שהצדיקים שאמרו לכם, תעברו את המעשרות שלכם, יש פה 30, זה מינימום 30,000 שקל. עכשיו, למה מעשר שלך לחודש זה 1,000 שקל, אל תשקר. אתה לא יכול לחיות פחות מ-10,000 שקל, אתה ואשתך. אין מצב, אתה משקר, מרמה את עצמך. ואתה חייב לעשר. לא עשית את זה, לא הצלת את עצמך, לא הצלת את הרבים. אז אתה ממעט את הזכויות שלך וחבל. רק שתדעו, אני בא להציל אותך, אני אומר שאתה תתרום, אתה תיתן צדקה להציל עוד מישהו, אתה מזכה את עצמך קודם כל, ומציל את עצמך או את עצמך ממוות בטוח, במיוחד בתקופה הזאת. עכשיו, אז עכשיו שאתה לוקח ואתה מעביר הלאה את כל מה שאתה חווה, או שאתה מבין שאתה צריך לעבור במשך היום, אז אתה או את, עשו חשבון רגע, מה קורה פה? הרי אני הולך לסופר, שימו לב, סופר זה משן סופר, מישהו פה סופר אותך, מישהו פה יש לו עניין בך, זה לא מה שגרמה הוא כתב שהוא רוצה את הכסף שלך, את הכסף שלך הוא בעצמו מדפיס, הוא לא צריך את הכסף שלך, לא הבנת, הוא יכול עכשיו להדפיס כמה כסף שהוא רוצה, כי אתה מאמין שהכסף של רוטשילד ורוקפלר ובנק ישראל זה שווה את הנייר שהוא כתוב עליו. כל עוד אתה מטומטם ומאמין, אז הוא עושה מהטמטום שלך שליטה בבני אדם. נורא פשוט, רק צריך להבין את זה. עכשיו, אני לא רוצה לדבר הרבה, כי אני מרגיש שהקול שלי עוד פעם הולך ונצרד. חבל שאחר כך לא יהיה לכם שיעור מחר. אז בואו נבין רגע את הסיפור. כשאתה או את מבינה או מבין שכל מה שסביבנו הוא קם עלינו לחלוטנו. האויב נמצא בתוך הבית ממש. הוא נמצא אצלך במקרר, במזווה, בארון מטבח, בשירותים, באמבטיה, בכל מקום, במכונת כביסה, במים, במים שאתה מתקלח, במים שאתה שותה. בשימורים שפתחת, אתם יודעים, אתה פותח שימורים, איך המלפפוני החמוץ? איך הזית תבשיל? אתם יודעים כמה חומרים כימיים דפקו בו שתוכל לאכול אותו? והיום התעשייה היא מהר, אז כמה שיותר חומץ, לא חומץ זה, אלא חומצה סורפית או חומצות כאלה מטורפות, תראה את החומצה, אם אתה תשים בתוך החומצה אפילו מטבע, אתה תראה אותו מאבד את הצבע שלו. זאת אומרת, החומצה אוכלת את הכל, ושמים לך את זה במלפפון חמוץ, בזיתים, תעשה לבד מלפפון חמוץ, לך תקנה מלפפונים קטנים, תקנה כמו הסבתות, כמו האלה, קנה לך צנצנת, וזה פי אלף יותר טעים, שים שמיר, שים, ותראה איזה טעים, יוצא לך מלפפון חמוץ, והוא לא, אין בו שום חומרים. למה אתם לא תעשו את זה? תחזרו, השם אומר, תשובו אליי ואשובה אליכם. את אומר, שאומר, תשובו, זה גם תשובו חזרה לאיפה שהייתם פעם. כי כל מה שמודרני הוא מורד, שורש מרדנות, הוא נמרוד. כל מה שחדשני הוא בא לרעתך. כי הדבר היחידי שהוא טוב, אומרים לך שמה הוא דבר משובח, או שהתורה רוצה, או שרוצים להגיד על משהו שהוא ממש משובח. מדברים על יין ישן נושן. כמה שהוא יותר ישן, והיין הוא הכוח האמיתי שיש במזונות, כי היין הוא זוכה לברכה שעליו מברכים כל דבר שלא כתוב, חתן וכלה לא מביאים לחם, ברוך אתה השם, כאילו מוציא לחם, לא מביאים שום חומר אחר, מקדשים את כל, את הברית מילה ביין, את החתונה ביין, את הבר מצווה ביין, את החגים, את כל שבת אתה מקדש ביין שלוש, ארבע פעמים ביום. אתה מקדש על היין. עכשיו, אם היין לא קדוש, אז איך אתה מקדש איתו? אתה מבין שהוא לא קדוש, הוא מפוצץ בחומרים.
שזה כשאמרתי לבוא להר ציון, שאתם מביאים יין, אז הדברים האלה, הם, היין, הנה אנחנו ניסינו עם לירון היקר, ולא יצא לנו, הוא עסוק, כך השם, ניסינו לקחת יקב, לספק לפחות לאנשים, כי יין זה דבר שאתה חייב לקדש איתו, וחבל שאתם מכניסים את הרעל, והיין הזה שנקרא תירוש, הוא לא יין, אתם לא בעצם מקדשים, אז אתם מפסידים. כשאתה מקדש על מים כמעט שם, זה לא יין, הוא לא עונה להגדרה של יין. זאת אומרת, כי היום הוא מתקדש על מיץ ענבים, אבל זה סתם, זה מין דבר שאנשים, בשביל לא לקדש את השבת כהלכתה, אתה מקדש על מים. אבל זה מים מזויפים. אז תבין, אז הדברים האלה צריכים לעבור שינוי. צריכים להוציא את הביסולפית, את הפחם הזה מהיין, שהוא גומר לך את הכבד ואת הצורה. אז הדברים האלה צריכים להבין, זה איפה שאתה הולך, וגם בקדושה, בשחיטה פוגעים בך, ביין שאתה מקדש איתו חופה, אתה חייב יין שהוא 100% יין. אז עכשיו, נכון, עכשיו תראה, עכשיו אתה אומרת מכינה לבד, אבל תשימו לב, ישראל נחשבת למדינה הכי מרוססת בעולם, מרוססת פעמיים. אחד מרוססת בשמיים ובארץ. זאת אומרת, בשמיים ובארץ, יש לי פה מים שידידנו היקר, אריאל, לקח את המכשיר ובדקנו מים של גשם. אתם תזדעזעו לראות במים של גשם, יצאו לנו מים שחורים של גיהנום. אני מפחד להראות לכם את זה. רציתי להראות את זה בהר ציון, הוא הביא לי את זה, אמרתי לו, תשמע, אנשים יבעלו. המים של הגשם שחורים. המים מפוצצים בחומרים, כי זה לא גשם אמיתי. זה מטוסים שמרססים בלי סוף, יום ולילה, 24/7, ולא נחים. אז זאת אומרת, הוא מרסס לך את הריאות, הוא מרסס לך את הנימים בנשמה. לא הנימים בנשמה, זה הנימים שבגוף, אבל שמוציאים לך את הנשמה. אתה הארץ הכי מרוססת בעולם, בפירות והירקות, ואם אני אראה לכם סרטים איך מרססים, או אם תיכנסו היום, תראו, אם תיכנסו עכשיו, תלכו עכשיו למקום שיש מה שנקרא מטילות, מטילות ותרנגולות מטילות. יש לול ענק, יש בחוץ לול לא פחות ענק. אתם יודעים מה כתוב עליו? יש עליו נחש, יש עליו גולגולת, יש עליו סכנה, באנגלית danger. אתה אומר, מה הקשר בין הלולים לבין הלול השני שהוא כולו חומרי מוות ונחשים? כי התרנגולת מוזרקת בהורמונים, בחרטות חיסונים, אתם מבינים התרנגולת מה חוטפת? כל בוקר מגיע וטרינר ואתה אוכל את זה, מרעילים אותך משרד המחלות. זאת אומרת, כמעט, אתה מכל מקום, תבינו, עובדים, תחשבו, מחטים, זריקות, זאת אומרת, כל מקום אתה מורל, כל מקום, אין לך כעליה לברוח, אתה בתוך גטו מטורף, שמי שעושה לך את זה, זה מי שאתה הכי מאמין בו. זה ששכנע אותך, לך תזריק זריקת מוות סופית. זה לא הייתה זריקה הקטע, אלא להראות השליטה בבני אדם. איך אמרו לך, אל תתקרב לסבתא שלך, עשו לך סרטים מרגשים בליל הסדר, שזה אחד עומד ליד הסבתא שר לשירים. האם מסכנה בוכה, הקהל בוכה, ובמקום חג שמח, נהיה חג של עצב, הצליחו לעבוד. על עם כל כך לא חכם, איך עבדו עליכם? איך עבדו עליכם? ואז אתה יודע מה, עבדו עליך. היית טמבל, תודה, הייתי טמבל. מי שהלך עם המסכה, מי שהלך 3-4 מטר, מי שלא הלך לאירועים, מי שפחד ללחוץ על כפתור במעלית, מי שאמרו לו בהודעה נדבקת, בדיבוק של הטרפת, אתה חייב בידוק. זה לא היה לפני 90 שנה, זה היה לפני שנה וחצי. הלו, עשו עליכם, על כולנו, ניסיון. אנשים כמוני שהלכו מכות,
שהשתוללו, לא נתנו לאף אחד לגעת בהם, לא לשוטרים. אז אתה אולי לא אמיץ וגיבור, אבל אתה לפחות הוכחת לעצמך שאתה לא מסכים לטמטמת הזאת. וקמנו והצלנו פה לפחות את המיליון אלה שלא הזריקו. אתם צריכים רק על זה להודות. כמה אנשים שעמדו בפרץ, לא הרבה, לא הרבה, שהזהירו יום ולילה, תיזהרו, והשם עזר שהסרטונים האלה הופצו בכל מקום, ואנשים נשמרו וניצלו. אבל זה לא הקטע, הקטע הוא, זה עצם העובדה שאדם הסכים, זה היה ניסוי, לראות שלב בשליטה. שלב בשליטה שבו אומרים לך, ואתה פטי מאמין לכל דבר. לא, כותב את זה שלא מאמין, אומר לך, תשמע, אל תהיה פטי, מה אתה מאמין לכל מה שמוכרים לך? אתה קורא עכשיו משרד, איך אתה קורא משרד המחלות? אני זורק את המוצר, מה דעתכם? באישור משרד המחלות. הרי הוא הרוצח. הוא הוכיח לך שהוא הרוצח. בואו נראה לכם את הכתבות, הם לא נמחקו. יש לי פה 1,000 כתבות להראות לכם. רמת ההדבקה, כל יום הופיעו לך המטומטמים האלה בתשקורת, רמת ההדבקה עלתה, שכחתי כבר את השמות, אני לא רוצה גם לזכור את האחר הזה, אבל אני התבאסתי מהטמטמת של בני האדם, איך הרחובות היו ריקים, איך האנשים הלכו, לא התחתנו, שלא יבואו להם כאן לך בתי כנסת, נתנו להם בעיטת וולה והעיפו אותם לקיבינימט עם המסכות שלהם. הקדוש ברוך הוא אמר לכם, אתם לא רואים אותי? אתם לא רואים שזה... עובדים עליכם? או מה אתם באים להתפלל? עומד לך אחד, לידי, בקריאת התורה, עכשיו אני בלי מסכה, אתם יודעים, עכשיו, והוא מתרחק ממני, והיא מסכה. אמרתי לו, תן לי, תן לי, אני אקרא את התורה, אתה לא צריך תעמוד שם. ומה אני קורא לו? אלוהי מסכה, זה אמיתי מה שאני אספר לכם, אלוהי מסכה לא תעשה לך. זה היה בדיוק בפרשה הזאת. עכשיו, הוא היה צריך להחליף צבעים, אבל רוב שהטמטמת גוברת, שובקת, אז הם אפילו לא מבינים מה אני אומר להם. עד היום הם, לא, הם חושבים שהיה קורונה. בקיצור, אז אתם מבינים שאנחנו מותקפים? וזה לא משנה אם אתה באמריקה או באסיה, כי העולם הוא גלובלי. אבל פה בישראל, זאת יחידת הניסוי הלאומית. ועכשיו, למה אני מספר את כל זה? קודם כל להזהיר את כולם, שתדעו, למרות שהזהרתי הרבה פעמים, אני ממשיך להזהיר, בכל הרמות שסביבנו, אנחנו חייבים להחליף את המוצרים למוצרים או אקולוגיים בסופה שלהם, או טבעיים. זאת אומרת, היא כתבה קודם על מלפפונים ועל עגבניות. אז קודם כל, תדעו, רוב המלפפונים והעגבניות מגיעים מארצות אויב, שהוא מצעיר שהוא רוצה לראות אותך מת. אולי הוא מקלל את הראש ממשלה שלך, אבל הוא מקלל אותך. זאת אומרת, נשיא טורקיה שהביא לך עגבניות, מלפפונים ומים, הרעיל אותך בדרך כי הוא רוצה לראות אותך מת. אתה לא חשבת על זה? מה זה המלפפון שמגיעים מירדן? אתם לא חשבתם שמפוצצים אותך ברעלים? יש לי סרטים... של איזה שמוכרים את הפחיות קולה בזול ומרססים אותם ברעלים של ג'וקים. אתם יודעים למה שמו על הפחית את הנייר כסף הזה? אתם יודעים? יש היום בפחיות של כל הזה יש כזה חובה כאילו שיהיה על זה מין נייר אותם, כזה נייר כסף, כזה נייר... ציפוי כסף כזה שהוא מעוגל על הפחית. למה? כי הם היו מרססים את זה ברעל. כשאתה פותח את הלשונית של הפחית ואתה נוגע בה, חוץ מהאלומיניום שאתה חוטף, בתוך השתייה, יש אלומיניום. כשאתה חוטף, יש גם רעל שריססו בשביל להרעיל אותך. אבל אתה לא מודע כל כך. אבל מי שעוקב יודע. עכשיו, אז תבינו רגע, אם שיקרו אתכם, אז למה יש עוד משרד המחלות ושר המחלות חי וקיים ועומד? למה הוא לא בבית סוהר?
למה 8 מיליון ששיקרו אותם לא קמים, אתם 8 מיליון, ואומרים לאדוני, תעלה לכיסא תלייה שלך, תלה את עצמך, כי אתה הרגת פה מיליונים. איפה הנכדים של הרב קניאבסקי, יימח שמכם ושם זכרכם? איך לקחתם את הצדיק הזה ועונתם עם שלם? אתם יודעים, יש גזרה. אני הייתי בבני ברק ביום הגזרה, בשביל להציל את עם ישראל. הדברים שאני עושה זה לא דברים טבעיים. גם הסיור הזה זה לא טבעי. אתם חושבים לרגע שזה משהו טבעי, אז אתם טועים. ואני עומד שם ואומר לבורא עולם, ממש שיח, כמו משה רבנו והקוץ. מנהל איתו שיח, אמר לו, תראה, יש לך פה ילדים שהם מסכנים. הם לא חטאו. הם לא חטאו. ובגלל הנכדים של הרב קניאבסקי וכל מיני אדמו"רים מושחתים, אתה תהרוג אותם. תבטל את הגזרה, כי אתה בשביל התינוקות והתפילה נשמעת. עובדה שהגזרה הומתקה. עובדה. אתם לא יודעים מה היה צריך להיות פה. אתם לא יודעים מה כל רגע הולך להיות פה. היא רק הומתקה, היא עוד לא בוטלה. בואו נגיע, אמרתי לכם, נגיע לראש חודש ניסן, תהיה לנו שמחה לפחות רגעית, שעברנו את התקופה הזו. ושמר עלינו הבורא, בזכות כמה אנשים קטנים שמצילים את העולם. אני מדבר בשיא הרצינות, אנשים קטנים. ומבחינת ההבנה שכל מה שסובב אותך הוא בעצם האויב שלך, הוא אומר לך בתהילים, אויבי איש אנשי ביתו. אומר לך הנביא, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. זאת אומרת, שתי משמעויות יש לזה. דיברנו על זה בעבר. ממך יצאו, זאת אומרת, תדע לך שהאויב הוא בפנים, הוא בתוך הבית, הוא בתוך הכנסת, הוא בתוך כל המקומות הנוראים האלה. שם נמצא האויב. במשרד המחלות, אתה הולך לקבל טטנוס, מקבל מוות, הולך לרופא שיניים, מסריקים אותך, אתה הולך קונה בסופר, קונה אוסם, הכל מורל, שותה מים, מי גיהנום. אתם לא מבינים שבכל מקום... עכשיו, איך יכול להיות שרוב העם נמצא בשליטה של מיעוט שמשקר אותו כל רגע נתון? כי מה בעצם ממיס אותך? הפחד. אתה לא חושב שאתה יכול לצאת ממצרים, ולא שאתה לא רק לא חושב. איך הוא אומר ב... לא משנה איפה, זה, אתה לוקח את עצמך כצון, ככבשה. היה פעם סרט, קורא לו שתיקת הכבשים. הכבשים שותקים, הולכים לטבח, כמו שהיה בשואה. אתה שואל את עצמך, איך יכול להיות שעם שלם מאבד את שכלו? איך זה יכול להיות? אתה הרי קורא, אתה קורא מה ש... אתה יודע, אתם יודעים, מה שקרה בשמחת תורה, האינטרנט, הרשתות, הטיק טוק מפוצץ, תקשיבו טוב, במינימום 10,000 עדויות שכל מה שקורה וקרה מתוכנן לרצח עם של הממשל אתכם, אותנו. והוא אותם אנשים, אותם אנשים, אותם אנשים שעשו את הרצח הזה, ראש המודיעין, ראש השב"כ, ראש המוסד, ראש, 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 שירודו, השם יוריד לכולם את הראש. כל אלה מכרו אותך. כל אלה מהרסייך ומחריבייך. כשכתוב ממך יצאו, נכון, הם עכשיו יוצאים מתוך כור ההיתור, אבל אומר הנביא, אומר הנביא, המפרש, ממך יצאו, חכו עוד רגע, הם הולכים לצאת ממך, אלה ראש הממשל הארור הזה והממשל הארור הזה, הולכים לצאת ממך. תתפלל על זה שמארסנו מחריבנו יצאו מאיתנו. זה עכשיו הזמן, תדעו, בחודש אדר כל הפושט יד,
נותנים לו. תפשטו ידיים לשמיים, תתחננו כל רגע שיש בכם עוד את הנשמה ויש לכם את האוויר בריאות. תתחננו לבורא עולם, תבכו, תצעקו, תעשו, תגידו לו, אבא, תוציא את האויבים מאיתנו, תוציא את העמלק, אנחנו הולכים איתך ועם שליחיך. לא בושה להגיד שעושים תשובה. מה ביקשו ממך? מה ביקשו ממך? תגידו בתיו אמיתיים. זה לא רק בעבור בצע כסף. האדמו"רים האלה שרצחו במו ידיהם, הם לא אנשים יהודים, הם מחופשים. וגם הנכדים של הרב קניבסקי, אנשים מחופשים. אני אומר את זה מידע אישי, לא מרחילות. הם קיבלו ממני את החומרים. אני הייתי אצל הרב קניבסקי לא פעם ולא פעמיים. ועשיתי לו ככה בעיניים, העיניים זגוגיות. הוא היה מוזרק בעצמו ללא יכולת בשפה שלהם תקשורתית, קוגניטיבית. הוא לא היה. הוא רק עמד שם ואמר, בוא, בוא, כך הוא דיבר. צדיק עצום, אבל שגם הוא חוסל. גם רבי חיים כהן החלבן חוסל על ידיהם. ברגע שאתה מצמיד לו רופא משלהם, זה רופא של השבק, זה רופא של, אתם יודעים מה זה, אותו דבר, הזה ולשני, זה שהשם שלו פיירר. פיירר זה צורר היהודי. אבל איזה, איך מכרו אותו, יודע את כל התרופות, קיבל פרס סבתא של חרטת מנידת שום דבר עם כלום. אתה חי כשאתה מבין שכל מה שסובב אותך זה להקיא. זה כל כך מגעיל שאתה לא רוצה לקום בבוקר עד כדי כך. אני לא צוחק. כמה שיותר נחשפתי לאמת וכמה שיותר נחשפתי לדברים מזעזעים שעוד לא גיליתי רק חלקם. ואתם לא יודעים כמה הכל מושחת פה. אתם לא יודעים איזה מערכת משפט של הבגץ, כמה אנשים האלה עבריינים ומושחתים בכל מערכות המשפט בארץ. ודור נמדד לפי המשפט. והקדוש ברוך הוא אומר, אני אפדה אתכם במשפט. כשיגיע את הגאולה, זה יהיה במשפט. אני אעשה משפט אמיתי, ואת מי אני אשפוט ראשונה? את כל הדיינים והשופטים. כי הוא אומר לך, ועלו מושיעים בהר ציון, מה הדבר הראשון שהם הולכים לעשות? לשפוט את הר עשיו. אם אתה מבין ואת מבינה שהשפיטה היא, הקדוש ברוך הוא מעיד על עצמו, אתה אומר את זה כל יום, אוהב, מה השם אוהב? צדקה ומשפט. הוא אוהב לראות אותך נותן צדקה. הוא רוצה לראות שהעם שלו נותן צדקות. בן אדם מבקש ממכם כסף, מתנות לאביונים בשביל לעזור למי שעוזר לכם, אתם מקמצים, אתם לא נותנים. למה? להציל עוד בן אדם. למה לא? אני לא נכנס למצפון שלכם, כי זה יהיה לכם חשבון איתו. אני מדבר על אלה שלא תורמים. אז לכן שתדעו, הדברים האלה, כשאתה מסתכל במרחב, אתה אומר, רגע, אז טוב, יש לך ידיעה ועוד ידיעה, זה מסוכן, והחיילים נרצחים, והממשל פוגם, והשופטים ככה. אז למה אתה לא עוצר את הרכבת הדוארת הזו? למה אתה לא עוצר אותה לפני שהיא תידר לך לתוך הבית? הרי אם אתה לא סומך על שר המשטרה, אז מה אתה צריך לך? אז הוא נגדך? גרמניה הנאצית פה. זה עניין של עוד מעט זמן. כבר היום אתה תחום בערים שבנויות כגטאות, מה שנקרא אופנתיים. במקום שהם יהיו לרוחב הם לגובה, יותר קל לשלוט. כי אם אתה רוצה לברוח, אתה פשוט קופץ מקומה עשירית, באמת. מתאים להם שתקפוץ. זה ככה נמצא. כל עיר יש לה כניסות שבדקה נאטמים בתוכנית. כנסו לכל מפקד משטרה,
יראה לך איך הוא סוגר מחוז, הוא סוגר עיר בכמה דקות. לאן תברך? לאן תברכי? מיוחד שאתה מצולם, מוקלט, מוקרן. כל השמות האלה עוברים על כולנו, אני עוד לא נגעתי בכל מה שאמרתי לכם, מה שהזמן אפשר לי. זה רק 2% מהמאה. אתם צריכים להבין, תראו. תראו את הסרט הזה, את השידור הזה אחורה. תראו אותו כמה פעמים ותבינו מה אמרתי פה. כמה דברים. תתחילו באבקת כביסה, בזה שכביסה, תתעסקו בכל מה שנגעתי פה. זה דברים שסובבים את כולנו כל רגע ורגע. עכשיו, אני עוד לא נגעתי בהשתלטות של הסינים פה על כל המנידה הזאת, על תנובה, ואתם יודעים שתנובה יכולה להקריס את המשק, וזה מה שהיא הולכת לעשות. תנובה מחזיקה היום 60% לא רק מהחלב. אתם יודעים שהחלבן, למה הוא נקרא חלבן? כי יש לו מחלבה, שהוא מייצר שם את הגבינות במחלבות גד. אז אתם יודעים שהוא לא יכול לקבל חלב באופן עצמאי. יש חוק שרק תנובה יכולה לספק חלב. תנובה שרק סין, הוא חייב לקנות חלב של סינים. עכשיו הוא לא מקבל אותו כחלב, הוא מקבל אותו כאבקה. הוא יודע מה יש באבקה? אומרים לו שזה אבקת חלב, אתה סומך על הסיני. אתם מבינים מה אתם שותים, מה אתם אוכלים? אז אם אתם, כמה שאתה יורד יותר למה שנקרא לנקודות הפנימיות, אתה רואה איך הדברים האלה נעשים, אתה בא לבורא עולם ואומר, תשמע, ורק אליו אתה יכול לפנות. אבא, תשמע, הרי עוד רגע לא יהיה לך את מי להציל, ככה אני מדבר. עוד רגע אין לך את מי להציל, כל האנשים, תראה, אנחנו, קחו את היום-יום שלכם. אין פה אחד, אני בטוח, שהוא מלא אנרגיות, כי אתם שמים לב שאנחנו, האנרגיות, הכוחות של כולנו ירדו, לא שהזדקנו, אתה מדבר עם נערים, יוצא להם שאין לי כוח, אין לי זה, אתה רואה אישה מפורקת, עוד לא עשתה כלום. הקרינה של ה-G5 והריסוסים האלה, והאוכל שאתה אוכל, מורידים אותך, אתה אין לך את האנרגיות לעשות כלום, זה מה שעשו לנו בשואה. למה הם לא התנגדו? בגלל העננים האלה, בגלל הדיכאון הזה, בגלל הריסוסים ובגלל התדרים. אז תדעו לכם, אל תגידו לי, זאת אומרת שאני כמה ימים, פתאום אני תפסתי, הרגשתי שמקרינים אותי, אז תפסתי פה איזשהו שיעול, הבלדתי את הכל, לא משנה, כאילו ירד לי על זה, חולשה. ואני רואה, אתה רואה אנשים שהם עובדים עם עבודות פיזיות, אתה מדבר איתם, והם אומרים לך, תשמע, חיים, אין כוח, אין כוח, אתה שומע מהם את המילה, מכל מקום, אומרים, אין כוחות. הקרינה הזאת והריסוסים, הם משפיעים על כולנו, אין לך את הכוח, הכוח הזה לקום ולעשות, מרוב שזה מדכא אותך. אז חייבים להבין, שאם אתה צריך להילחם, להילחם במטוסים המרוססים האלה, עכשיו, אם לא יתנו לך להילחם בהם, לאן תלך? לבגץ? שהוא יגיד לך, זה סוד צבאי או שיוריד אותך? אתה צריך לעשות את זה שכולנו עומדים. אם במקום לשלוח פוסטים, שזה למלא פוסט זה אותו טופס, ואתה ממלא טופס ידוע מראש. מה אתה ממלא טופס? מה, מישהו רואה אותך? 20 איש במקרה הטוב. יש לך 5,000 איש בה, יראו אותך גג, אני אומר לך בניסיון, 40 איש. יאללה, תכתוב את הפוסט הכי מדהים, תביא את זה. עכשיו, אם הפוסט שלך הוא אמיתי, הפיסטוק מוריד אותך. הוא אומר, תביא הוכחה. אני כל יום, הם סוגרים אותי ל-6 שעות, עכשיו מצאו שיטה, כי הלכתי איתם עם עורך דין, עכשיו עוד פעם אני אתבע אותם. ופה נצטרך אתכם לעשות נגדם, תצטרפו לתביעה. מה פתאום אתם סוגרים אותי? מה זאת אומרת, אין חופש הדיבור? כל עוד אני מדבר אמת, מי אתה? אדון מתה בכל היצורים שנמצאים שם, גם אלה שפה בעיר, בארץ, שעוקבים אחרי השידורים של חיים עיקר, כי הם רועדים ממנו. חס וחלילה שלא יגיעו כמה מאות אלפים וישמעו ויקבלו את המידע, ויחליטו לעשות סוף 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 לחושך. הסוף לחושך, קץ שם לחושך, זה רק שאנחנו נתאחד ולא נתאייד. השם רוצה לראות איך מתקבצים בניו יחדיו. הוא רוצה לראות את זה.
רוצה לראות שאתם קמים, עולים לארציון, מחזקים, נותנים מילה טובה, אומרים, חיים, במה אני יכול לעזור? בוא, אני צריך לחתום פה לתביעה ייצוגית, אני איתך. ככה צריך לעבוד, לא לפחד מאף אחד. כי תביעה ייצוגית, זה אפילו שהשופטים מושחתים. אז אני הולך לשופט, אומר לו מראש, אם אתה מפשל פה ולא הולך לפי החוקים, אני תובע אותך. אומר לו, מסתכל לו בעיניים. הוא צריך להבין שהוא לא מעל החוק, הוא בא פה לשמור את המשכורת הוא מקבל מכולנו. הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה כמו יורם שקד ושלמה לחיאני ונפתלי שלו, וקבו בזבוב, ראיתם משמיים, נתנו לו מכה לזה ולערבי הזה. זה, אלו שופטיך ישראל, כתוב גוי, ישפוט אותך. מי שם בבגץ שלו, בבית הדין הגבוה לצדק ערבי ששונא אותך? תסתכלו כמה מפגשי חמאס יש לו. הטמטמת פה, אתם, כל אלה ששותקים ישפטו עליה. כי הכל השם עשה גלוי. במיוחד בתקופה הזאת, הוא גילה שיש פה הונאה של הזריקות, הוא גילה שזכרתרון הזה הונאה. הוא הראה לכם אלפי עדויות, שהקצינים בצבא מכרו את כולנו, אבל מכרו בצורה מחרידה. והיה צריך להיות בגזרה הזאת כמעט 60 אלף איש, הרבה 40-60 אלף הרוגים, הם באו עם תחזיות. השם מנע, עשה רק כמה אלפים בודדים. אבל ילדים נשחטו, לקחו להם את הראש. מי לקח גדוד של טירונים שעוד לא יודע לראות, שם אותו בעזה, כשכל ההתראות של התצפיתניות. הרגו אותם בתוך השינה. אתם לא מבינים שהביוב והרמטכ"ל ושר המודיעין וראש השב"כ, כל אלה רצחו אתכם? עכשיו רוצחים, עכשיו! אתם לא רוצים לשמוע. הוא מראה לכם את זה, שם, תפתחו את הטיק טוק, תפתחו מלא עדויות. מכרו, בגדו בנו, מה זה בגדו בכם? מכרו אותך בלי שקל. אז מה אתם יושבים וחולמים שיבוא משיח? איזה משיח בדיוק יבוא לעם מטומטם? תענו לי אתם. יש פה מישהו שמרגיש שמגיע לו משיח? מה זאת אומרת יבוא משיח ויסדר את הכל? על מה ולמה שהקדוש ברוך הוא יותר לך משיח אם אתה לא עושה כלום? אם ביקשו לך תרומות, שלחת לו חי שקלים בשביל שצריכים מיליון שקל, אתה, אני כל הוציא 1,000 שקל. אז אתה, אני אומר לך, אני כחיים, שמסתכל על הסביבה שלי, הייתי בטוח, בוא אנשים יקפצו על העגלה הזאת, בוא נציל. אין אנשים. מתוך 1,405, וגם מתוכם אתה צריך לעשות מיון. אמרתי שני פירושים יש לה. כשכתוב, הנביא אומר, מארסייך ומחריבייך ממך יצאו. בפשט, בפירוש הרגיל, הם יוצאים מאיתנו. זאת אומרת, מתוך תוכנו. כמו שעכשיו הרמטכ"ל הוא מאיתנו, ראש הממשלה כביכול מאיתנו, ראש המודיעין, ראש השב"כ הוא מאיתך, הוא מדבר עברית, הוא נולד פה באיזה קור, אז הוא יצא ממך. אבל בא מפרש יותר עמוק ואומר שבעת הגאולה מארסייך, אלה שהרסו אותך מבפנים, אלה שקטלו אותך מבפנים, אלה שמכרו אותך מבפנים, ממך אני הולך להוציא אותם, לבודד אותם, לשים אותם על המוקד, והם יוצאים ממך. הבירור, זאת עכשיו תקופת הבירור הסופי. אלה שעושים אותך או אותך, הם יוצאים מהבית שלך או שלך, ממך יצאו, מהעם שלך יוצאים. כי היום הכל מעורבב, ערב רב זה, אתה מחבר את המילים, זה ערבוב. העץ הדעת, טוב ורע, מתכנס שהטוב מעורבב בתוך הרע. קשה לך לדעת מי זה טוב ומי זה רע. אני רק בשבוע האחרון, שבועיים, אחד שבא לעזור לנו, הרבה פה ראו אותו, אני עוד לא פותח עליו, אני נפתח עליו, 200.
כדאי לו מאוד שיתעשת על עצמו ויעשה תשובה ויחזיר את משהו לקו. אנשים שמתקרבים אליך, באים, תשמע, תורמים לך, עושים, עוזרים לך, בלילה אחד מתהפכים. אז זה נקרא מעשייך ומחריבייך ממך יצאו, מתוכך. היו לי פה אנשים שבאו לעזור, לא אגיד שמות. היה פה אנשים, מי שהיה פה בארץ, המחריבים האלה הוצאנו אותם, השם הוציא לי אותם. אז לא, זה הכוונה, אמרנו שתי כוונות, שהרעים והמחריבים והמשמידים יוצאים מאיתנו, אבל בסוף התהליך השם ישלוף אותם מאיתנו, יגיד לה, אלה מכרו אותך, אתה כבר יודע מי מכר אותך, ואתה עדיין מאמין בו. אתה עדיין מאמין בביוב ובגנץ ובראש השבק, ואלה אז אתה מאמין במי שמכר אותך. אם נתת, אם אתה חייל, והלכת לאותו רמטכ"ל, ואותו ראש מודיעין, ואותם קצונה בכירה, שהיא בעצם מכרה אותך והרגה אותך, ואתה ממשיך לסמוך עליהם, אז אתה לא, לא רק שאתה דפוק, אתה פשוט מגיע לך מה שקורה לך. שזה גם השם עושה אותך. אז זהו, אז עכשיו, שרק יהיה לנו איפוס בחיים של עצמנו ובזמן של עצמנו. צריכים לאפס את המצב, להבין אותו, להבין אותו לאשורו וכשורה. אז בואו רק נחדד את מה שנעשה, סקירה כזאת רחבה. מי שנכנס במהלך השיעור, ממליץ לו לחזור אחורה ולשמוע אותו, כי יש פה דברים מצילי חיים ודברים חשובים. ואחד הדברים החשובים הוא קודם כל להבין שכולנו פה בסירה אחת, כולנו פה אחים אחד לשני. אל תסמכו לא על גויים, לא על אמרי קהה, לא על צדיקי למד, לא על משטרה. אין פה אף אחד שיציל אתכם, נקודה. היחידי שיכול להציל אותך או אותך זה בורא עולם בכבודו ובעצמו. אבל הוא יעשה את זה אך ורק בכמה תנאים. התנאי הראשון, תהיו אוהבים אחד את השני. שניים, מאוחדים אחד לשני. שלוש, נותני צדקה אחד לשני. ארבע, מאוחדים למחאה, כי אתה חייב למחות את עמלק ואת זכרו. אין לך כוח פיזי, תמחה את זה בפיך. תצטרף אליי, אני מוחה את עמלק כשאני עושה את זה. אין לך כוח לבוא, תכניס את היד לכיס, הנה הביט, הנה החשבון, תוציא 1,000-2,000 שקל ותשלח שנוכל מחר לשים בכל הילון מודעת ענק או באוטובוסים. זה מה שצריך לעשות. ולהקים אולפן, להפיק שידור שיעבוד, להוכיח את מה שאנחנו רואים. אז אמרנו פה, דיברנו על הקפה, דיברנו על הפקות כביסה, דיברנו רק על חלק קטן מכל מה שסובב אותנו. עוד לא הגעתי לבגדים. אם אתה קונה היום, אני רק אשאיר את זה לשיעור הבא שישאר לי קול, כי אני מתנצל מראש. הדברים האלה שאמרנו, כדאי לאלה שנכנסו לקראת סוף השיעור, שיכנסו לתחילתו, יש פה הרבה דברים חשובים. אז הדבר הבסיסי של כולנו להינצל מהשואה הגדולה הזאת, היא קודם כל להבין שאנחנו בשואה. והדבר השני, לצאת מאזור הנוחות, זה הדבר הכי קשה. הדבר השלישי הוא להתחיל לחשוב שהולך להיות יותר גרוע ולא יותר טוב. ויש לזה סימנים שהולך להיות יותר גרוע, ופה הכותרת שכתבתי בשיעור, בתחילת השיעור. אנחנו עכשיו עוברים שלב. עד עכשיו הניסוי החברתי, ההנדסה, הכישופי, ההנדסה המוחית, הצליח עליהם. נותר גרעין מסוים, כמו אנשים שפה איתנו, שהם עדיין קשובים, עדיין עם מה שנקרא, כל הדברים שאנחנו יכולים
באיזשהו מקום לנסות ולשנות, זה בתוך זה שכתוב שתישאר בציון שארית הפלטה. אין לה מספר ואף אחד לא יודע כמה היא, אבל בעצם עובדה שכתוב שארית הפלטה, אז יש לנו הבטחה שמכל מה שיקרה תישאר שארית. מי אלו שישארו? זה אלו שאחזו בבורא עולם. אלה שבשליחיו, אני שליח, אני לא פה מחפש רייטינגים, אני לא באתי לעשות שום דבר בלבד להציל עוד נשמה של עוד ילד, עוד ילדה, עוד איש או אישה, גם זקן וגם זקנה. השם עדי שכל התכלית שלי היא באה לעזור ולהציל. ואם לפעמים אני אומר משהו שהוא נשמע לכם קצת צורם, זה רק לעורר אתכם. אף אחד פה לא בא בחשבון עם אף אחד. והדברים האלה חייבים להיות בעצם, כי אסור, תדעו לכם, אם אתה מערער ב-A אחרי הרב, אחרי מה שהוא אמר, או מערער בעין, אתה הפסדת את הכל. כי במקום שלא נותנים כבוד לרב, אין יראת שמיים במקום הזה. זאת אומרת, אם לא, אם אתה מאמין באיש שעומד מולך, אומר לך, אני עושה שליחות, אתם צריכים לעזור, אתה לא מערער, הוא אומר לך, צריך עכשיו מעשרות, אתה מוציא, לא אכפת לך מה הוא יעשה בכסף, לא אכפת לך, לא מעניין אותך. לא צריך לעניין את כלום. כי אם אתה מאמין בו, אתה בשמיים קיבלת חותמת, ניצלת. כי הרי אחד מהיסודות האמונה, אם אתה מאמין ברבי, זאת אומרת שאתה אומר, אני מוכן לתת לו את הבית שלי, מוכן לתת לו את הנשמה שלי, כי כמו שהוא נותן את הנשמה שלו שאני אחיה, זה חייב להיות הדדי. זאת אומרת, אם יש לך כאלה, שלפני שהוא רושם את הביט שלו, אז מה, רועדת לו היד, הוא ייתן לו רק 5 שקלים. זאת אומרת, אני אצא כדי חובה, 32 שקלים. עדיף לא תשלח, לא צוחק, עדיף לא תשלח. השם נתן לך מכל טוב העולם. ביקשנו להציל אנשים. אז אני לא מבין איך אתם לא קופצים על זה. הזדמנות של פעם במיליארד שנה. בואו תהיו חלק, בואו תהיו יחד איתנו. בואו, אני צריך פה גרפיק קייט וצריך כזה, וצריך וצריך וצריך. זה עולה מיליונים. מה אני יכול לעשות? אנחנו עדיין חיים במצרים. אז למה אתם לא מצטרפים? לא מדבר על אלה שכן, יש פה גרעין טוב שעושה, אבל אני מדבר על ה-970 איש שאינם פה ברקע בכלל. ועל זה אני כואב, אני כואב גם על אלה שהם פה והם לא, אין להם את הזכות, וכואב שלי אין את הזכות לזכות עוד אנשים בגלל שאלה לא מרחמים על עצמם ועל האחים שלהם. אני שם בצד. עכשיו, אז אני רק חוזר לעניין של מה שדיברנו, שעכשיו הם עלו שלב. מה עליית השלב? תקשיבו טוב, תהיו קשובים, וזה אני מסכם. עד עכשיו, זה הכל היה ניסויי תודעה. כל הזריקות, המסכות, הם רצו לדעת שהמנגנון, יש לדעים, יש חזרה גנרלית, לפני ההצגה הגדולה, וואלה, הצליח להם. חוץ ממעטים, הצליח להם. 7-8 מיליון איש דפקו לעצמם זריקות, הלכו עם מסכות, הכניסו מטושים, הצליח להם. ראו שהצליח להם, אמרו, תשמע, אלה פה בשוליים, נוריד אותם אחר כך בקלות, לדעתם. פה הם מתעסקים עם בורא עולם ודוד המלך. אבל חכו, זה השלב הבא. השלב שלך עכשיו כרגע, זה לדעת להעיר לפני שהשלב הבא נכנס. מהו השלב הבא? קוראים לו בשפה שלהם תוכנה בינארית. פה, עכשיו תהיו קשובים, רבי קשב. התוכנה הבינארית היא אבות, אבי אבות, כל אבות התומעה והעבודה זרה שיש בעולם. החזירו לנו, החזירו את כולנו עכשיו בזמן למצרים והכישופים שלה.
ומי שעכשיו ישתמש בתוכנה הזאת, כמובן שהממשל הוא יהיה הראשון שיכריח אותך לעשות את זה, אתה נכלא לנצח נצחים בתוך מצרים, ולא יודע אם תוכל להיוושע. מכיוון שמדובר ברמות כישוף, שבשפה שלהם קדמת או חזית הטכנולוגיה שקר גמור, כי גם הטכנולוגיה היא כישוף. התוכנה הבינארית בעצם תהפוך אותך או אותך לזומבים, כי היא רמת הכישוף הגבוהה ביותר שיש. כרגע אתה יכול עכשיו, אני אתן לכם דוגמה מה אתה יכול לעשות. אתה יכול לעמוד עם מיקרופון ומצלמה, לשים את התוכנה ולהגיד בפה שלך מה אתה רוצה שיהיה לך. תוך כמה דקות התוכנה מוציאה לך סרט על סיפור חייך. פתאום אתה רואה את עצמך הולך באיזה מקום, באיזה... איך זה קורה? זה כישוף שכרגע זה בסרט. אבל בשלב הבא, שהוא כבר לקח לך את ה-DNA במטוש והוא מחבר את זה לתוך המערכת הזאת, זהו, הלך עליך ועל כולנו. אתה נכנס, אתה ראיתם את הסרט המטריקס? אתה נכנס למטריקס. אתה באמת נכנס לשם, כי זאת המלחמה הגדולה בבורא עולם. זה התוכנה הזאת. הם גם לקחו את שם השם, כשם קוראים יא. אז הם עשו איי, איי, כאילו, הפוך, איי יוד. כאילו, הם היוד, הם השם. והתוכנה הזאת הולכת להיכנס לבתי הספר, לילדים, לכל מקום. שומר נפשו ירחק. צריך להזהיר את כל הרבנים הקטנים שעוד נשארו. צריך לעשות כל צעקה ולהפיץ את הנזק העצום שיש בכישוף הגדול והצרה הזאת שנמצאת לפתחנו, והיא התחילה היום. כי תדעו שהמלחמה היא לא מה שאתם חושבים, זה לא, זה מסיחים לכם את הדעת בצפון ובדרום. חרטה ברטה. המלחמה הגדולה בבורא עולם והמלחמה של גוג ומגוג, היא נמצאת במוח. גוג ומגוג נמצא במוח של כל אחד ואחת. והוא נמצא במקום שקוראים לו גוגל. זה גוג ומגוג. למה? כי כך כתוב ביחזקאל. לך אל גוג. תהפכו את האותיות האלה. לך אל גוג. זה, שמעתם את זה בחיים עיקר, היחידי בעולם שהוריד את הדבר הזה. לך אל גוג. תהפוך את האותיות, זה גוגל. ומלחמת גוג ומגוג נמצאת בגוגל, נמצאת בגוגל העתידי שנקרא תוכנה בינארית. ראו וזהרתם. ועכשיו שתדעו שה-DNA שלכם, שאנשים נתנו אותו בתעודת זהות, נתנו אותו הרי בכל תא שהורידו לך ולקחו ממך, אם זה בבדיקת שתן או דם, ואין אחד שלא עבר את זה. ואת אלה שקיבלו מהמטוש, ממקור הנשמה, או הכי מצב גרוע, זאת אומרת, כל אלה מכניסים אותם עכשיו לכישוף. כי הוא לא, הוא צריך רק את ה-DNA שלך, הוא לא צריך אותך. הוא משבש לך אותו, מחזיר לך אותו לגוף, ומשתלט עליך. זה נשמע לכם מדע שכאילו, אבל זה עכשיו היום, היום קרה. היום זה קרה, היום. היום במכון ויצמן, זה, ויצמן אמרנו נאצי, נכון? מה יש במילה ויצמן? יש נון, צדיק, מם ויוד ובב, נכון? ומה זה המכון הזה, אתם יודעים? מה הם עשו שם היום? שכל המערכות בארץ ומערכות המחשבים יהפכו למחשבים על באמת. גם היום מחשב הוא מחשב. אבל עכשיו הוא כבר גדול, עכשיו זה כבר חזק. עכשיו הם הקימו פה מערכות קרינה, מערכות אינטרנט, סיבים אופטיים וכל השטויות שלהם. שאלו אותי על הסיבים האופטיים,
לא יכולתי לעשות עכשיו שיעור רק על זה, אבל אני אוסיף על זה. רק שתדעו דבר אחד. בתוך הבתים של כולנו, נרצה או לא נרצה, גם אם אתה גר בבני ברק, הכניסו סיבים אופטיים. מה הם הסיבים האופטיים, ולמה זה חשוב לך שתדע? הסיב האופטי עצמו הוא מצב סטטי, אבל בשביל הכישוף שעובר לא על... קודם עבר הכישוף על הנחושת. נחושת זה מלשון נחש. הרי כל האינטרנט זה הנחש, מי שעוד לא הבין איפה הוא חי. לכן שאנשים אומרים, יפילו את האינטרנט, אל תרוצו, כי הנחש לא יפיל את עצמו. מזה הוא חי, אז לא כל כך בטוח שהוא יפיל את האינטרנט. זה החיות שלו. נראה לך שהוא יפיל את עצמו? זאת אומרת, לא יהיה לך חשמל להדליק אור, אבל יהיה לך חשמל לבטריה של הטלפון, שתוכל להיות חלק מהכישוף של הנחש. אז על הנחושת, זה הנחש בקטנותו. מתי הנחש מקבל כוחות יותר עצומים? כשהוא עובר למהירות האור. סיב אופטי, אופטי זה כאילו, זה לא עובד על השלב הקצה, לשלוח מסר מקצה לקצה, הוא בדרך כלל, על סיב נחושת, לוקח את אותו זמן שלוקח הסיב האופטי, רק שהאור יותר מהיר מהנחושת, אז זה מגיע יותר מהר, וגם על יותר קבוצות זיכרון. אז זאת אומרת, אפשר להכיל בסיב אופטי הרבה יותר כמויות של מידע, או במקרה שלנו, כמויות של שליטה בבני אדם, בתוכנות הקצה. אם בתוכנת הקצה נמצא או נמצאת היחידה שבה מחשבים אותך, אז היא שולחת לכל בית בישראל, לא על הסיב עצמו, אלא על נקודת הקצה. נקודת הקצה זה נקרא ראוטר. זה נקרא הטלפון שלך, או נקרא ממיר, או נקרא מונה מים, או נקרא מונה חשמל, או נקרא הפיר שיש לך בבניין, או הבית החכם שלך. כל החכמים האלה שהם כישוף, הופכים אותך ללא טיפש בטופש, אלא חסר מוח לחלוטין וחסר שליטה. כי בתוך הממיר, אם לא הבנתם, זה נקודת קצה של לוחמה אלקטרונית כישופית, שיכולה לעשות בך מה שהיא רוצה. אתה חושב שהמכשיר הזה תמים, המסך שיש לך בבית של הטלפון או המסך של הטלוויזיה, זה מסך שאתה רואה בו סרטים או טיק טוק? הוא עוקב אחריך, הוא מצלם אותך, הוא נכנס לך למוח, הוא מעביר את המידע באיזה מצב נפשי אתה לקצה השני, הקצה השני מחזיר את מה שהוא רוצה לעשות לך, חודר לך למחשבה, יכול להפוך אותך חולה או יכול לרפא אותך. יכול, כי הוא מחליא אותך, והוא בעצם באותו מקום שהוא דפק לך את הפולס, דוגמה אני אתן לכם, אתה פתאום מרגיש כאב ראש, אתה פתאום מרגיש את החורות, אתה מרגיש עיבוד טעם. אתם יודעים איך זה קורה? מהמכשיר קצה. מהראוטר, אפילו אין לך ראוטר בבית, אתה גובל בקיר עם שכן, לראוטר או לממיר אין בעיה של קירות, זה לא חוסם אותו. גם לראוטר שנמצא על העמוד חשמל, או על הנורות לד, או על הנורות לד מעל הראש שלך, יש יכולת לפגוע בך. הם יודעים לקחת את כל אלה, ואתה הוא המטרה, ובכל בית יש להם מטרות, וכל מה שעושים להם בתוך הבית, זה עוקבים אחריהם, פוצעים אותם, עושים להם מה שהם רוצים, יכולים ליצור ריב, יכולים ליצור ריב בין בעל אישה, בין ילד לבן, יכולים, אנשים יכולים לעשות שטויות בתוך הבית, הם מופעלים על המוח, על המחשבות. הוא יכול להפוך אותו לאיזה מטורף, בלי שהוא עשה כלום, רק התוכנה הכישופית, לפי ההוראה שנתן מי שמחזיק בקצה השני. ואז הם באים לבורא עולם ואומרים לו, הנה העם שלך, תראה מה עשינו ממנו. זה מה שהם מתכננים, וזה מה שהם כבר עושים כבר כמה שנים. אל תתבלבלו מסכות, זה היה חזרה גנרלית למה שהולך לקרות, דבר שהתחיל היום ממש. קחו את השיעור הזה כפרקט חשוב לחייכם,
כי כמה שאנחנו מפיצים את המידע, אז יש לנו הגנה בשמיים. אל תפחדו מאף אחד, תרשמו מחר, תשלחו לחברים שלכם את השיעור הזה. אפילו תחתכו את המקטעים, מי שיכול לחתוך את הדברים החשובים שאמרתי פה היום. תפיצו, תצילו עוד אנשים. הפיסטוק לא נותן לי, לא נותן לי. הוא חוסם אותי, הוא עושה את הכל שלא יפוצו השיעורים. אבל אם הם רשמו פה 40, 50 איש, ובערוץ השני עוד 20 איש, אז זאת אומרת, יש פה 70 איש. 70 איש שיכולים להפיץ. זאת אומרת, אז קחו את הדברים האלה למקום שבאמת יכול להציל עוד קודם כל אתכם, אותנו, ואחר כך את העם ואחר כך את העולם כולו. כי רק מישראל, רק מפה תצא הבשורה, רק מאלה שהאמינו בבורא ובשליחים שלו, רק מאלה שלא פחדו, רק מאלה שקמו והתאחדו ואמרו איתו אנחנו הולכים. לא, אי אפשר לקחת שני ראשים, אתה רוצה לקח ראש אחר, אבל אם אתה בא איתי, תהיה נאמן מקצה לקצה. אל תערער ב-A, אל תערער ב-עין. יש לנו שליחות. העלייה הזאת להר ציון בראשי חודשים היא משנה עולמות. אתה יכול לבטל ולמתק גזרות עצומות של מלחמות. רק תאמינו שיש לנו את הכוח לשנות. תאמינו, זה אולי לא נראה. אתה אומר, מי אני? נכון, מי אנחנו, מה אנחנו, אנשים עם כלום. אבל אתה לא מבין את הכוח של האמונה שלך בעת הזו. הכוח של האמונה שלך, היום הבדיקה, יותר בדיקה מאשר כל החיים שחיית קודם. כשבודקים אותך בתרומות שלך, במה שאתה מדבר אחרי שאתה חווה את הסיום, בודקים אותך, אתה הרערת אחריו. אמרת, בוא נתשמע, בן אדם הזה מציל, אני הולך איתו. אם אתה הולך, ואתה אומר, אני הולך לעשות הכל, שיהיה אולפן, אני הולך לעשות הכל, שיפוצו המעיינות, שיצילו את האנשים. זה הדבר היחידי שאתה יכול לעשות, זה דבר קטן ופרוט, תכניס את היד לכיס, לעשות כמה דברים פשוטים באמונה, לא לדבר, לא לערער. אם אתה מוציא מילים מהפה, תוציא רק טוב. קרים את השיר מחשבות טובות, תחשבו טוב, תדברו טוב. פה אנחנו נבחנים, תקופה קצרה, אתה יכול לשנות את הכל. כל הסימנים, תדעו, כל הסימנים של הגאולה, לא מדבר על משיח, לא מדבר על כלום, מדבר על מה שכותב יחזקאל בספר, או מה שכותבים בסנהדרין, במסכתות, בגמרא, איך תיראה, או באיזה זמן יהיה סימנים לגאולה, בלי לחשב קיצים. זאת אומרת, הסימנים לגאולה, שנה של מלחמות, שנה שהיא שנה מעוברת, שנה שהיא השמינית של השמיטה, של היובל, כל אלה הסתכמו פה. עכשיו נשארו הזכויות, לא של כולם, של המעטים. הרי מעטים מול רבים זה בחנוכה חותם את אבו. אם יש לשבעה אנשים פה, או 10 או 20 איש זכויות, אתם מנצחים. אתה קולט? מעטים. אתה פתאום תלך לקבל כוחות שלא חלמת עליהם. אם אחד מניס 1,000, 2 רבבה. זאת אומרת, 2 מול 20,000 נופלים ככה. מה אתה מפחד? תלך עם הבורא עצמו. אין לך פה רק בורא עולם, אין עוד מלבדו, תבין. הברית, תסתכל על הברית שלך, תסתכל על מסביב שלך, על העברית שאתה דובר. תתחבר פנימה לעבר שלך, שניגש לאזור ירושלים. זה לא כותל, זה לא אבנים. זה הבורא מדבר דרך אבנים. האדמה בהר ציון קדושה. הם לא יכולים לטמא אותה. הם שמו שם טומאה בכל מקום, אבל זה מעל. ואנחנו מעליהם. אז תהיו כל אחד חלק מדוד המלך. תהיו חלק מהעולם הזה של המעטים מול רבים. והמעטים מול רבים זה לא הצבאות ערב. זה הרבים בתוכנו, כמו שאומרים, 2 מעיר, 1 ממשפחה, או 1 מעיר, 2 ממשפחה. אז רק 1 מעיר, בעין, מעיר לכולכם, מעיר אתכם. ו2 ממשפחה, בתכלס, מאמינים למה שהמעיר מעיר. ושמה זה נמצא.
אז קחו את עצמכם, תתחזקו באמת באמונה, בכל מה שאתם יכולים להתחזק. קומו לעשייה. זה הזמן, אין זמן אחר. התחיל, הכל התחיל היום, ברגע שהם הכריזו בחרטת ויצמן שלהם על עולם של כישוף. תיזהרו ותזהירו. זה עולם מסוכן מאוד. לא להתחבר לתוכנות האלה ולא שום דבר אחר. תפיצו את השידור הזה. השם יברך את כולכם בתוך המטריקס הזה, בתוך כל המערכת המטורללת הזאת, השם ייתן לכולנו, לכולכם, את הכוחות בשביל שצריך להתמודד. יהיה השם בעזר כולם. תבורכו ברכות שמיים בכל מעשיכם ובכל אשר תעשו תצליחו. אמן כן יהי רצון.